טוב חברים, צהריים טובים, מקווה שאתם מרגישים טוב והכל בסדר וכו וכו. אנחנו נמשיך מאיפה שסיימנו הפעם הקודמת, נזכיר מה דיברנו על קבוצות, טיפה נמלא חורים קטנים בדברים שכבר אמרנו ונוכל להתקדם עדיין בתוך הנושא של קבוצות אל הנושא הבא. אני צריך קודם כל לפתוח את הליקס, במקרה לא הכינו אותי מראש הפעם מה שנקרא, אז אני עושה קונטרול שיפט N, ואתם רואים רק את הפרצוף שלי בזמן שאני מקליד את הדברים. זה בדידה 1, אנחנו בהרצאה 6 כבר, נכון? או 7? לא, 6, נכון? אם זה 7 ולא 6, אז תקנו אותי, למרות שאני חושב שזה 6, אני גם אשמור אותה. עושה קונטרול S. הלד, עבודה. למינל, בדידה 1, סמסטר א' תשפ"א, זה בדידה 1, הרצאה 6, אני אלעד, והשנה היא תשפ"א, סבבה. אנחנו מוכנים ללכת, בואו נשתף את המסך, הכל מסודר, מתואר ומושר, בדידה 1, הרצאה 6, אם זה לא בדידה 1 אלא משהו יותר, אם זה לא הרצאה 6 אלא משהו אחר, אז בבקשה תתקנו אותי. אז מה נזכיר? אני לא אזכיר את כל ההרצאה הקודמת. התחלנו בהרצאה הקודמת לדבר על קבוצות, ממש על קצה המזלג. דבר ראשון שאמרנו, איבר A שייך לקבוצה A, אנחנו נסמן את זה A שייך ל-A. אמרנו קבוצה, זה בעצם קופסה, סוגריים, זה הקופסה, אני מוריד אותם. כל מה שדיברנו שבוע שעבר, אנחנו לא נזכיר את זה יותר מדי. קבוצה בלי איברים נקראת קבוצה ריקה ומסומנת. אפס עם קו עליו, אמרנו זה גם איזושהי אות בנורווגית. אנחנו יכולים להגדיר החלה כיחס בין שתי קבוצות על סמך האיברים שיש להן. אז A מוכלת ב-B ונסמן A מוכלת ב-B עם כל האיברים של A הם גם איברים של B. למשל הקבוצה 1, 2, 3 מוכלת בקבוצה של המספרים השלמים, Z. נעשה Z יפה, כמו שאני אוהב. 1, 2 ו-3 כולם איברים בקבוצה של המספרים השלמים. עוד משהו אולי שכדאי להדגיש, חשוב לזכור, אם לוקחים איזשהו יצור, כל X בעולם ever, ו... שמים אותו בתוך קבוצה, מקבלים משהו אחר. אמרנו שוב, האנלוגיה שלנו של קבוצה היא קופסה שיש בתוכה דברים. אי אפשר לומר שמשהו שווה לקופסה שיש בתוכה את המשהו. יש עוד קופסה. לכן זה תמיד שונה. תוסיפו עוד סוגריים, זה יהיה שונה. הרי אין דין קופסה אחת שווה לדין שתי קופסאות. תוסיפו עוד סוגריים, זה יהיה שונה. שתי קופסאות הן לא כמו שלוש, וכו וכו. הגדרנו גם מושג של הכלה ממש, שזה מוכל ולא שווה, זה פחות חשוב לי עכשיו להזכיר, ממש על קצה המזלג. אמרנו עוד כמה דברים שאני רוצה להזכיר גם על קצה המזלג, ואז טיפה למלא כמה חורים ולהתקדם כמו שאמרתי. אז כמו כן, עוד לפני שהגדרנו שייך ומוכל וזה, אמרנו שיש, או תיארנו, כמה דרכים לתאר קבוצה. יש קבוצות עם סימון מיוחד משלהן, כמו Z שרשמנו עכשיו, יש גם N, R ו-Q, אנחנו מכירים. קבוצה ריקה, גם רשומה פה, יש לה סימון משלה. לתאר בשפת הדיבור שלנו, זה אנחנו פחות רוצים, אבל זה אפשרי. לרשום מפורשות את כל האיברים, כמו שרשמנו עכשיו 1, 2, 3 בקבוצה הזאת, אלה כל האיברים, אני רושם מפורשות 1, 1, ו... לרשום את הקבוצה שממנה
האיברים נלקחים משמאל את התנאי שהם מקיימים מימין, ובאמצע קו מפריד או נקודותיים. למשל, הדוגמאות, עשינו מגוון דוגמאות בפעם הקודמת, סתם של הדוגמה שאנחנו כבר מזכירים כאן, אמרנו שהקבוצה של הרציונליים Q, אפשר לרשם אותה בכל המספרים מהצורה M חלקי N, כך ש... שוב, אפשר גם קו מפריד, אני יותר מעדיף האמת קו מפריד, אבל גם נקודותיים מסובב, הספר יותר רושם נקודותיים. M הוא מספר טבעי, לא, המונה זה M, אז M הוא מספר שלם, ו-N הוא מספר טבעי. זו דרך לתאר קבוצה, אמרנו שזו הדרך הנפוצה ביותר, אבל היא מובילה לכדי בעיות ופרדוקסים, דיברנו באריכות יתרה על הפרדוקס של ראסל בשבוע שעבר, עם הספר שהתפוצץ וכן הלאה. אמרנו שהפתרון שלנו לפרדוקס של ראסל הוא פתרון נאיבי, אנחנו מתעלמים מהבעיה, אנחנו מניחים שכל מה שאנחנו עושים תוך כדי משפט, טענה, תרגיל, whatever, גבר, נמצא בתוך איזושהי קבוצה גדולה, שאנחנו יודעים שהיא קבוצה. בניגוד לאוסף של כל הקבוצות, שכמו שהסברנו, הוא לא יכול להיות קבוצה, אז אני רק מרושם בקצרה, הדבר מוביל לפרדוקס של ראסל, ואנחנו פותרים אותו באופן נאיבי, מניחים שיש קבוצה במרכאות גדולה, שאפשר לקרוא לה, קבוצה אוניברסלית, בואו נעשה את זה בבולד, שכל הקבוצות שאנחנו מתעסקים איתן במשפט מסוים, בטענה, בתרגיל וכולי, נלקחות מתוכה, כן, היא קבוצה של כולם. אמרנו שבדרך כלל אין צורך לומר את זה. באינפי למשל, זו הדוגמה שלנו, שממשיכה את מה שעשינו בבית הספר, הקבוצה היא המספרים הממשיים R, ואף אחד לא טורח להגיד את זה כל פעם מחדש. אנחנו יודעים את זה. פתרון שלנו לכן הוא נאיבי במיוחד, הוא אפילו לא אומר את מה שאנחנו עושים, אני פשוט מניח שיש, אפילו בלי להגיד את זה. לפעמים, כן צריך אולי לומר, לפעמים, כן, בדרך כלל, אין צורך לציין מהי הקבוצה הזו. לפעמים, ואנחנו נראה פעמים כאלו בהמשך ההרצאה היום, בכל זאת, לקרוא לקבוצה הזו בשם, לסמן אותה באיזשהו סימון, מישהו פה קשקש על הזה, אני אשמח אם תמחקו את הירוק הזה, צריך לקרוא לקבוצה הזו בשם, ואנחנו קוראים לה, כמו שאמרנו, הקבוצה האוניברסלית, אנחנו נסמן אותה ב-U. U יעני אוניברסל. אנחנו בהמשך ההרצאה היום, נראה מתי צריך לסמן אותה ולעבוד איתה, אבל זה כבר עוד חידוש קטן, אם אני זוכר נכון, לעומת מה שעשינו בפעם הקודמת, זה כבר בעצם לא הכי תזכורת. אם צריך לומר מהי הקבוצה הזאת, הסימון המקובל זה האות U, ככה גם אנחנו מסמנים בספר, שוב U, Universal, קבוצה אוניברסלית. זה ממש בקצרה כל מה שחשוב לי להזכיר מההרצאה הקודמת. אני רוצה, אמרתי, למלא איזה שני כמה חורים קטנים על מה שרשמנו פה. אז החור הראשון, אפשר לקרוא לו קטעים ממשיים, דברים שאולי כבר ראינו באינפי, אני לא זוכר אם ראינו את זה פה, משום מה פתאום מלא לי, רגע, אולי כבר אמרתי את זה פה? אז אם אמרתי, אז תקנו אותי, אבל אם לא, גם אם זה היה באינפי, אני ארשום את זה שוב. איזה חור זה בא למלא? אמרנו שיש לנו קבוצות עם סימונים ידועים משלהם, טבעיים, שלמים, רציונליים, ממשיים, וקבוצה ריקה. אז קטעים ממשיים אלו קבוצות נוספות שמוכלות ב-R, כן, תתי קבוצות קראנו לזה, של R, נרשום את זה בהיברו, עכשיו צריך את זה באנגליש, תתי קבוצות של R עם סימונים מיוחדים משלהם, כמו R עצמו. אז יש לנו A ו-B יהיו, יהיו זה תמיד טוב, A ו-B ממשיים,
כך שמקובל לקחת את A להיות קטן ממש מ-B, אז קטע הסגור, או נעשה את זה בבולד, הקטע הסגור בין A לבין B מוגדר באופן הבא. קודם כל, מבחינת סימון אמרנו, יש לו סימון מיוחד משלו, טיפה נראית שכולם יוכלו לראות, בסוגריים מרובעים, A פסיק B, וזו הקבוצה של כל המספרים הממשיים, כל ה-X'ים ששייכים ל-R, כך שאיזה תנאי הם מקיימים? X נמצא בין A לבין B. למשל, הקטע הסגור בין 1 ל-3, אלה כל המספרים שנמצאים בין 1 לבין 3, כולל. אנחנו יכולים גם להגדיר קטע פתוח באופן דומה, כזה שלא מכיל את הקצוות. אז הקטע הפתוח בין A לבין B מוגדר באופן הבא. קודם כל, בחינת סימון, אני מסמן אותו עם סוגריים העגולים, A, B, וכמו שאמרנו, מדובר על כל ה-X'ים הממשיים שנמצאים בין A ל-B, אבל לא כולל את הקצוות. בסדר? למשל, הקטע הפתוח בין 1 ל-3, אלה כל המספרים הממשיים בין 1 ל-3, לא כולל 1 ו-3. אחרי ב' וג' אפשר גם להגדיר קטעים שהם חצי סגורים, חצי פתוחים. באופן דומה, נוכל לסמם מין יצורים מוזרים כאלה, סוגר אחד פתוח וסוגר אחד סגור, A פסיק B, חצי פתוח הקפסלוק, A פסיק B, אלו כל האיברים הממשיים, כל ה-X'ים ששייכים ל-R, כך ש-X גדול ממש מ-A, כי הקצה של A עגול, אז אני לא כולל אותו בקבוצה, זה יהיה ממש, ורק קטן שווה מ-B, כי הקצה של B סגור, מסומן בסוגר מרובע, זה אומר ש-B עצמו כן נמצא בקבוצה. באופן הפוך, באופן שקול, אני יכול לסמן קטע חצי סגור, חצי פתוח, ככה A פסיק B, וזה יהיה כל המספרים הממשיים שגדולים או שווים מ-A, כי הקצה של A מרובע, A נמצא בקבוצה, וקטנים ממש מ-B. שאלות על הסימון הזה? שוב, מה שאני אומר שכבר מכירים מאינפי, אבל בכל זאת, אם דיברנו על סימונים מיוחדים של קבוצות, בואו נזכיר גם את זה. אפשר גם לדבר על קרנות, בסדר? מה זה קרנות? קרנות הן קטעים, אבל לא באמת, קטעים שאין להם קצה, יש להם רק קצה אחד, בסדר? אנחנו מסמנים את זה עם קצה אחד שהוא אינסופי. למשל, הקרן בין A לאינסוף, זה סימון, בסדר? הסימון האינסוף הזה זה לא מספר או משהו כזה, זה רק סימון להגיד, אתה גדול יותר מ-A בלי הגבלה. אם אני רושם את זה מפורשות כקבוצה של איברים משמאל ותנאי שמקיימים מימין, אז אלו כל האיברים הממשיים שגדולים שווים מ-A, וזהו. מימין אין עליהם הגבלה, כשאין הגבלה מימין, אנחנו מסמנים את זה באינסוף. כמובן שאפשר גם לסמן קרן שהקצה השמאלי שלה הוא פתוח, ואז אני אעתיק, חבל לרשום מחדש, ואז אלה כל המספרים שגדולים ממש מ-A, ושוב, אינסוף מתאר שאין הגבלה מימין. הדבר הזה נקרא קרן. באופן דומה, אפשר גם לסמן דברים הפוכים. כשאין לי הגבלה משמאל, הסימון הוא מינוס אינסוף, אז הקטע, יותר נכון, הקרן בין מינוס אינסוף ל-A, זו קבוצת כל המספרים הממשיים, שדווקא קטנים יותר מ-A. משמאל אין לי הגבלה, אני מסמן את זה עם מינוס אינסוף. שוב, גם אינסוף, גם מינוס אינסוף, זה לא מספרים או משהו כזה, זה נטו סימון להגיד שאין לי הגבלה. אם אין לי הגבלה מימין, האיברים יכולים להיות גדולים כמה בא לי. אני מסמן את זה עם אינסוף וקצה עגול. אם אין לי הגבלה משמאל, האיברים יכולים להיות קטנים כמה בא לי, אני מסמן את זה עם מינוס אינסוף
קצה עגול מימין. וכמובן אפשר לעשות מינוס אינסוף עד איזשהו קצה סגור, וזה יהיה כל הממשיים שקטנים מושבים ל-A. אם הגענו עד לכאן, אם רוצים, אפשר לסמן את כל R, מה זה כל R? אין לי הגבלה, לא מימין ולא משמאל, אפשר לסמן בתור מינוס אינסוף עד אינסוף. סימון של R הוא קצת יותר נוח, כן? הוא קצת יותר קטן. אבל אם כבר קצה שמסמנים בו אינסוף אומר שאני יכול לגדול כמה בעלים מימין, וקצה עם מינוס אינסוף אומר אני יכול לקטון כמה בעלים משמאל, אז בלי הגבלה בכלל שזה R, אני אסמן מינוס אינסוף עד אינסוף. יש שאלות על הסימונים האלו? אז זה דבר ראשון, עוד קבוצות שאנחנו מכירים את שיש להם סימונים מיוחדים משלהן. פה חשוב לשים לב שיש משמעות לקונטקסט. כן, אנחנו עם כל הכבוד לסימון הזה של העגול, אולי אני אעיר את זה, כן, בכוכבית. נערה, אולי כבר ראיתם את זה באינפי מן הסתם, בבית הספר בוודאי, אולי כבר בליניארי התחלת לדבר על וקטורים כאלה, ב-RN אני עוד לא יודע, תלוי כמה אתם מספיקים. הסימון A פסיק B מתאים גם, או מתאר גם, לא רק קטע פתוח, אלא גם נקודה במישור, נכון? כמו שראינו בבית הספר, הנקודה 1-2, הנקודה מינוס 2-1, דברים כאלה. איך נדע למה אנחנו מתכוונים שאנחנו משתמשים בסימון הזה? לפי הקונטקסט, אתה יודע, אנחנו צריכים לראות על מה מדובר, די קל להבין האם מדובר על קבוצה של כל המספרים הממשיים בין פה לפה, או על נקודה מסוימת במישור. לסימון הזה דרך אגב, לא חושב שהיום, אבל כנראה כבר בהרצאה הבאה, יהיה לנו עוד משמעות. אפשר להתסביר למתמטיקאים, למה אתם לוקחים אותו סימן ומשתמשים בו לאלף ואחד דברים. אבל סוגריים עגולים, גם רובעים, זה סימונים מאוד בסיסיים. מתמטיקה היא רחבה מאוד, אז הגיוני שבנושאים שונים, בענפים שונים של המתמטיקה, יהיה לה סימונים משמעויות שונות. כרגע אצלנו, פחות די ברור מההקשר גם, מדובר על קבוצה. אז שוב, זה דבר ראשון, קבוצות עם הסימון המיוחד שלהם. אם יש שאלות על זה, בשמחה אתם מוזמנים לשאול. דבר השני שרציתי לומר, אפילו פחות חשוב, אבל בכל זאת, זה מה שאפשר לקרוא לו עוצמה של קבוצה. אז מספר האיברים בקבוצה מסוימת A מסומן בערך מוחלט של A. פרט M, אופ, מסומן בערך מוחלט של A. לא, לא יצא לי ערך מוחלט, נכון? פספסתי בסוגריים. בוא נעשה פרט M. יפה. מסומן בערך מוחלט של A, ונקרא העוצמה של קבוצה A. למשל, העוצמה של הקבוצה 1, 2, 3, סמיילי, יש פה ברק, לייטנינג? לא יודע, לא, אני מגזים. יש לייטנינג, למה לא, לבריאות. הקבוצה הזאת היא עם 5 איברים, ולכן העוצמה שלה היא 5. כרגע זה סתם מושג, אנחנו ניגע בו בהמשך, הרצאה הבאה אני מאמין, אבל לא יותר מדי. העסק נהיה מעניין כשהקבוצות הן עם אינסוף איברים, ועל עוצמות אינסופיות מדברים כבר בקורס הבא בעזרת השם, בפידה 2, שאני אהיה בריאים ונגיע לשם, נכון? קודם כל בפידה 1 לסיים. מה שכן אפשר לומר, אז קודם כל באמת טיפה להרחיב בחצי משפט את מה שאמרתי על אינסופי, אז קבוצה עם מספר סופי של איברים, כלומר שעוצמתה סופית, נקראת, תחזיקו חזק, קבוצה סופית. שם מאוד מפתיע, תודו. אחרת, קבוצה נקראת אינסופית. זה
למשל, קבוצת המספרים הטבעיים היא אינסופית. בקורס הבא אנחנו נסח את הדברים האלה טוב. ניתן איזשהם טענות מתמטיות שמסבירות מתי בדיוק קבוצה היא סופית ומתי היא אינסופית, למרות שזה די ברור, אם מסתכלים עליהם ורואים כמה איברים יש. כדאי אולי להדגיש, הנה עוד משהו שכבר אמרנו, אבל יחדד מה שאנחנו אומרים. אם אני מסתכל על הקבוצה הזאת, קבוצה שיש בתוכה את N, אז היא סופית. יש בה רק איבר אחד. במקרה, כן, happens to be, הקבוצה, האיבר האחד הזה הוא קבוצה עם אינסוף איברים. אבל לא מעניינתי. אני שואל, כמה דברים יש בתוך הקופסה הזאת? פותח, יש דבר אחד. הוא בעצמו קופסה עם מלנת אלפים דברים, עם אינסוף. אבל עדיין, קופסה אחת, דבר אחד, ולכן הקבוצה הזאת היא קבוצה סופית. מה עוד אפשר לומר, אם כבר הזכרנו, עוצמה, אפשר לדבר על הקשר בין עוצמה לבין החלה. כן, אם A מוכלת ב-B, אז אינטואיטיבית ב-B יש יותר איברים. העוצמה של B תהיה גדולה או שווה לעוצמה של A, אז בואו רק נרשום את זה. אם A מוכלת ב-B, אז העוצמה של A קטנה שווה מעוצמה של B, מספר האיברים. עוד דבר קטן שאפשר לומר, סתם, הקבוצה היחידה שעוצמתה היא 0, היא הקבוצה הריקה. קבוצה היחידה בלי איברים, יש לקחת כל זה קבוצה ריקה. אם באמת יש לנו קבוצה A שהיא לא קבוצה ריקה, אם A היא לא קבוצה ריקה, אז העוצמה של A היא מספר טבעי. כלומר, 1 או 2 או 3 וכן הלאה. מאוד הגיוני, לא יכול להיות לי חצי איבר. לא יכול להיות לי מינוס איבר. כן, מישהו שאלה? אז שוב אני אומר, עוצמה היא מספר טבעי. אין חצי איבר. יש תמיד איברים קומפלט. אם הקבוצה היא ריקה, אז זה אפס, אין איברים בכלל, זה העוצמה. אבל אם היא לא ריקה, אז זה יכול להיות מספר טבעי, כלשהו. כמובן, אם היא סופית, כן? אם היא לא סופית, אז אינסוף זה לא מספר, אבל זה אמרנו כבר בקורס הבא, עוד חזון למועד, מה שנקרא, תניח לנו עכשיו, מספיק קצרות בשלב הזה. מה עוד אני רוצה לומר על עוצמה? לא הרבה. אני חושב שזה באמת על קצה המזלג גם בספר, כמה סעיפים בתרגיל, אז כדאי להכיר את המושג, אבל בקורס שלנו באמת תופס יחסית פחות מקום, אנחנו נחזור אליו בקטנה מדי פעם, הוא תופס חשיבות, נהיה אחד מהנושאים הגדולים בקורס הבא. כן, אצלנו היה נושא גדול לוגיקה, עכשיו נושא גדול תורת הקבוצות, אז קורס הבא יהיה נושא גדול, עוצמות. אבל כרגע, מת על קצה המזלג, איזושהי אנקדוטה, או כמה אנקדוטות, סך הכל חמודות. יש על זה שאלות, לפני שמתקדמים, חברים. אוקיי. אז אני רוצה להתקדם הלאה, אחרי שסגרנו את החורים האלה, אל הנושא הבא, שנקרא פעולות על קבוצות. הגדרנו שוויון, הגדרנו החלה, אפילו החלה ממש. כל אלה, אפשר לקרוא להם יחסים בין קבוצות. כן, מה היחס בין A ל-B, מה היחס בין B ל-A, כמו ש-4 קטן שווה מ-5, ו-5 גדול מ-4, וכן הלאה. אבל על המספרים, יש לנו גם הרבה פעולות. אני יודע לקחת שני מספרים, לחבר אותם, לקבל מספר שלישי. לקחת שני מספרים להכפיל, לקבל מספר שלישי. לחלק, לחסר, חלק מהפעולות לא תמיד מותר לעשות, נכון? יש גם פעולות שלוקחות מספר אחד, לא יודע, להוציא שורש. לוקח את 4, עושה שורש, 2. עושה שורש, שורש 2. מספר אחד, עושה עליו פעולה, מקבל מספר אחר. אפשר להבדיל בין פעולות בינאריות, שדורשות שני מספרים כדי לקבל תוצאה, לבין פעולות אונאריות. דיברנו על המושג הזה אותו עם פעם אחת. של לקחת מספר אחד ולקבל תוצאה, אבל יש לנו הרבה פעולות על המספרים.
אנחנו רוצים להגדיר גם פעולות שונות על הקבוצות, וזה תהליך שחוזר על עצמו הרבה במתמטיקה, הערתי כבר פעם קודמת, אני יכול להעיר שוב. אם כבר בליניארית הגעתם אחרי שסיימתם לדבר על מטריצות, למושג של וקטורים, היום כבר תהיה, או שבוע הבא, לא יודע מתי זה, יום שישי, יש לכם הרצאה 6, נראה שברצאה 6 כבר אמורים להגיע לזה, גם אם אתם בליניארית 1 א', כל וכל אם אתם בליניארית 1, אחרי שמגדירים וקטורים, ואומרים, אוקיי, מתי שני וקטורים שווים וזה, אז שואלים, טוב, מה אפשר לעשות איתם? ואז לומדים שאפשר לחבר וקטורים, ולהכפיל וקטור וסקלר, ואז גם להכפיל וקטורים אחד בשני. מי שעשה 5 בבית הספר, אני לא חושב שב-4 רואים את זה, יש את המושג של וקטור גיאומטרי. אם כן, רואים ב-4, אז תקנו אותי, הייתי בבית הספר מזמן. ואז וקטור גיאומטרי גם מגדירים מתי יצור אחד שווה ליצור שני. זה גם דוגמה שהערנו עליה בשבוע שעבר. אם יש להם אותו אורך, אותו כיוון, אותו ג'ינג'ון. ואז אחרי שיודעים מה זה וקטור, אז שואלים, אוקיי, לוקח שני וקטורים, מה אני יכול לעשות איתם? אפשר לחבר וקטורים? אפשר, אנחנו נשים את זה מקבילית כזה. אפשר להכפיל וקטור בסקלר? אפשר. אפשר לעשות הרבה עם וקטורים. אז אחרי שאנחנו מגדירים איזשהו יצור בסיסי, ומבינים טוב מהו, ואיזה יחסים הוא מקיים ביחס ליצורים אחרים, אפשר לשאול שלב הבא של לבנות פעולות על היצורים האלה. לקחת שתי קבוצות, לעשות עליהם פעולה א', לקבל קבוצה כזאת. פעולה ב', לקבל קבוצה אחרת. מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, זה לזכור, מה שנקרא, את הפעולות הרלוונטיות על קבוצות. אנחנו נציג היום, אם אינני טועה בספירה, 5. פעם באה נציג עוד. לא, עוד איזה 2 בעיקרון. ואחת כבר תוביל אותנו לנושא הבא בקורס. ככה הכל מסודר יפה כרונולוגית. נציג איזשהן 5, כלומר נסביר איך עושים אותן, איך רושמים את זה יפה מתמטית, בדוגמאות, נצייר גם דיאגרמת ון, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, אפשר לצייר דיאגרמת ון אם רוצים, נתאר את התכונות שלהן, נסביר איך מוכיחים את התכונות האלה, וזה פחות או יותר מה שנעשה בשעה ושלושת רבעי נטו שנשארה לנו היום. אז אני רושם אחרי, אני אלחץ על הקובץ ואז הוא ירשום, אחרי שהגדרנו מתי קבוצות הן שוות, ואז נדע להבחין בין קבוצות שונות, אפשר להתקדם ולהגדיר פעולות על קבוצות. שוב, שתהיינה, אפשר גם לתת אנלוגיות בין הפעולות שנגדיר לפעולות על מספרים, זה כמו חיבור, זה כמו כפל, פחות נעשה את זה. בסדר, אפשר לעשות, אבל פחות נעשה את זה, אני חושב שזה אנלוגיות לא מספיק טובות כדי לזרום איתם. אם אנלוגיה היא טובה, גם אם היא טיפשית לחלוטין, כיתה ג' כמו הקבוצה שהיא קופסה, אז זה בכיף, זה לא צריך להתבייש. אבל אם זה מתאמץ, אז לא, פחות, לא צריך. טוב, אני מרשה לעצמי להתחיל, ובואו נמספר אותנו, למרות שלא לא חשוב המספור. אז הפעולה הראשונה שאני מגדיר, היא הפעולה של, מה נבחר? איחוד. פעולת האיחוד. בואו נעשה פה בולד כזה, לא בולד, בואו נעשה ככה, סבבה. אז את האיחוד של הקבוצות A ו-B, אנחנו נסמן A איחוד B, זה כמו וגם, אבל עגול. כמו ה-O, סליחה, אבל עגול ולא שפיצי, ואני קורא לזה, מבחינת עברית, A איחוד B. מה זה איחוד? מה התוצאה? זו קבוצת כל האיברים שנמצאים ב-A או ב-B. או ב-A או ב-B. כתיב מתמטי, אנחנו יכולים לרשום את המשפט הבא. קודם כל אפשר לרשום כקבוצה, כן, אולי טיפה ירד שכולם יראו. A ייחוד B, זה קבוצת כל ה-X'ים, שמה, שייכים ל-A, או שייכים ל-B. ואפשר גם לומר,
בכתיב על הקבוצות עצמן, מתי איבר x שייך ל-a איחוד b, אם ורק אם השמן, למרות ששוב, פחות צריך כבר להקפיד את זה בשלב הזה לדעתי, x שייך ל-a או x שייך ל-b. זאת ההגדרה של קבוצה. אפשר להמחיש את זה בדיאגרמת ון. בואו נצייר בווייטבורד דיאגרמת ון, אבל אני לא אתרח לשים לכם את זה אחרי זה במודל, בספר יש ציורים יותר טובים ממה שאני אצייר, בואו נצייר ריבוע, זה כאילו המגרש המשחקים שלנו, כל הקבוצה האוניברסלית, בלי לקרוא לה בשם. נניח שיש לנו, למה אני לא מצייר? או, נניח שיש לנו את הקבוצה A, זה החתיכה הזאת, מתוך המרחב כולו, ונניח שיש לי, נחליף צבע, בכל, נניח שיש לי את הקבוצה B, שהיא גם חלק מהמרחב, מה זה הייחוד? הייחוד זה הכל. אפשר פה לעשות מילוי, לא יודע, זה לא הצייר הכי מתקדם בעולם, אז בואו סתם נקשקש, הייחוד, יצאתי קצת החוצה, לא אמרו לצאת החוצה, שנייה, הוא נמחק את זה מההתחלה, אני צריך להיות מתאם לעכבר, אמרתי לכם, הביאו לי מחשב חדש, כל הכבוד, מתקדם, מחשב מהעתיד, אופטימוס פריים, הכל טייפ C, את העכבר עם קבל USB רגיל. זה בר אילן, באמת. כולם שם פרופסורים, מפגרים. טוב, יפה מאוד, כל הכבוד לי. בציור, A ייחוד B, זה הכל. גם מה ש-A, גם מה ש-B. המילה וגם פה מתאה, כי היא מתאימה בעברית, אבל הסימון המתמטי, האורגינל הוא O. זה ייחוד B. ממש פיקאסו, כן, יש פה אקספרסיוניזם, אין ספק. הציור שלי, A ייחוד B, זה כל האיברים. אם אני חוזר שנייה חזרה אל הליקס שלנו, שוב, בספר יש ציור יותר יפה, אין לי כוח לפתוח צייר או משהו כזה, כי זה נראה לי קצת מיותר. הכי טוב זה לעשות דוגמה. נניח שאני לוקח את הקבוצה 1, 2, 3, ועושה לה ייחוד עם 1, 2, 4, 8. מה שאני צריך לעשות זה פשוט לקחת את כל האיברים מהקבוצה הזאת, ואת כל האיברים מהקבוצה השנייה, ולרשום אותם. אנחנו יודעים, כמו שהדגשנו בשבוע שעבר, שבקבוצה אין טעם לרשום אותו איבר יותר מפעם אחת. לכן זה שאחד ושתיים מופיעים פה גם פה וגם פה זה חמוד, אני בתכלס רשום אותם פעם אחת, ויקבל שהייחוד זה 1, 2, 3, 4, 8. אפשר כמובן גם לרשום דוגמאות נוספות. נניח שאני עושה 1, 2, ייחוד עם 3, 4, אז אני אקבל 1, 2, 3, 4, ונניח שאני מסתכל על הייחוד הבא, אני עושה את הטבעיים, ייחוד עם השלמים. איזה מספרים הם או טבעיים או שלמים? זה השלמים, אז N ייחוד Z, זה פשוט Z. ואפשר לרשום גם דוגמה נוספת, אני אמחק את זה אבל, הדבר הזה. מה יקרה אם אני אקח את הקבוצה XYZ ואעשה לה איחוד עם הקבוצה הריקה? כל האיברים שנמצאים ב-A, ב-XYZ או בקבוצה הריקה. בקבוצה הריקה אבל אין איברים, אז בעצם אני לא מוסיף כלום ומקבל פה את XYZ. כמובן שאם אני אבוא ואקח את הקבוצה הריקה ואוסיף עליה סוגריים, זה כבר משהו אחר. עכשיו הקבוצה הריקה היא פשוט איבר בתוך קבוצה אחרת, ולכן כשאני עושה ייחוד, כשאני שואל אילו איברים נמצאים או בקבוצה השמאלית או בימנית, אני מקבל את XYZ מהקבוצה השמאלית ואת קבוצה הריקה מהימנית. זה כמובן שאפשר להמשיך עם עוד ועוד ועוד דוגמאות. אחרי הדוגמאות יש שם באמת כמה תכונות שאפשר לומר על ייחוד באופן כללי. לפני שנרשום כמה תכונות,
יש שאלות על פעולת הייחוד? אז בואו נרשום כמה תכונות בסיסיות של הייחוד. אחרי שנעבור על כל הפעולות, אמרתי, אנחנו נקדיש זמן לאיך מוכיחים טענות על קבוצות. יש לו שלוש דרכים לבריאות. נעבור על כולן, ואז נוכיח חלק מהתכונות שאנחנו מציינים כאן. אז תכונות של פעולת הייחוד. חלק מהדברים אולי כבר שמתם לב, חלק אולי לא. קודם כל, אם אני עושה A ייחוד B, אז זה כמו לעשות B ייחוד A. אלה דברים שאפשר ממש להוכיח. כן? זה אנחנו יכולים להוכיח מבלי להשקיע יותר מדי, אז בואו נוכיח. איבר שייך ל-A ייחוד B, אם ורק אם הוא שייך ל-A או שייך ל-B, אנחנו יודעים שקשר ה-O הוא קשר חילופי. אפשר להחליק את הסדר של הדברים, מה שנקרא בלעז קומוטטיבי, ולכן אני יכול לרשום שזה שקול טאוטולוגית ל-X שייך ל-B או X שייך ל-A, וזה ממש B ייחוד A. איבר נמצא פה, שקול טאוטולוגית לכך שהוא נמצא פה, ושוב, אפשר, אחרי שסיימנו עם לוגיקה, להגיד גם פשוט אם ורק אם, וזה בסדר. איבר נמצא פה, אם ורק אם הוא נמצא פה, זה ממש ההגדרה של שוויון. ולכן הקבוצות A ייחוד B ו-B ייחוד A הן שוות. אפשר לומר, כן, שאיחוד הוא פעולה חילופית. כמו שקשר ה-O הוא קשר חילופי, איך נקראת תכונת החילופיות בלעז? קומוטטיביות. אפשר להגיד שזו פעולה קומוטטיבית, אומר לכם את לב על מישהו, תגידו לו, אחי, קומוטטיבי. עוד תכונה שאפשר לומר, זו התכונה של קיבוציות, כלומר, לא רק שאפשר להחליף את הסדר של האיברים, אלא גם סדר הפעולות לא משנה. אם אתם עושים A ייחוד B ואז ייחוד C, זה כמו לעשות A ייחוד B ייחוד C. התכונה הזאת היא שלא משנה הסדר, כמו בחיבור של מספרים, כמו בכפל של מספרים, נקראת קיבוציות, כלומר ייחוד היא פעולה קיבוצית, קיבוציות בלעז נקראת אסוציאטיביות. אם באמת חושבים למספרים, אז חיבור היא פעולה כזאת, א' ועוד ב', ואז ועוד ג', זה כמו לעשות א' ועוד ב' ועוד ג'. חיסור היא לא פעולה כזאת, תעשו 1 פחות 2, ואז פחות 3, קבלו מינוס 4, אם אני לא טועה. אבל אם תעשו 2 פחות 3, ואז תעשו 1 פחות זה, תקבלו 2 בכלל. כן, לשנות הסדר של הסוגריים, איזה פעולה עושים קודם בחיסור, זה משנה. חיסור היא לא פעולה אסוציאטיבית. אני אומר את זה רק כדי שנבין שזה לא מובן מאליו. בסדר? שפעולה עושה את זה. גם זה אפשר להוכיח ישירות באמצעות התכונות שציינו עוד בהרצאה אחת בסוף שם בטבלה, על קשר ה-O, אני חושב שזה פחות קריטי. מה עוד אפשר לומר ולשים לב לדברים שרשמנו כדוגמה, שתנו לנו אינדיקציה? באופן כללי, גם A וגם B, אני רושם את זה ככה בקצרה עם פסיק, גם A וגם B, שתיהן מוכלות בייחוד. שתיהן תתי קבוצות של A ייחוד B, שזה די הגיוני מאיך שהגדרנו אותו. בואו נרד קצת. דבר נוסף שאפשר לומר, סתכלו על הדוגמה הזאת של N ו-Z. N מוכלת ב-Z. לכן כשאני עושה N ייחוד Z, N לא מוסיפה ל-Z שום דבר. כל איברים ב-N או ב-Z, אבל מי שב-N גם נמצא ב-Z. אז תכלס אני נשאר עם הקבוצה הגדולה יותר. אז באופן כללי, אם באמת A מוכלת ב-B, אז הייחוד זה בעצם B. לא ש-A מוסיפה איברים חדשים לעסק. כל מה שיש ב-A כבר יש ב-B, ייחוד פה מיותר. דבר אחרון, אפשר לומר עוד דברים, כן? הדבר האחרון שכרגע עולה לי בראש ואני חושב שכדאי לומר, הוא האמת מקרה פרטי של ד', כי אמרנו שקבוצה ריקה,
מוכנת בכל קבוצה, כמו שהסברנו יפה בשבוע שעבר, אבל כדאי, אני חושב, לומר אותו בפני עצמו, אם עושים איחוד עם קבוצה ריקה, לא קורה כלום, נכון? אז A, איחוד עם קבוצה ריקה, לפי תכונה 1, אפשר גם להחליט את הסדר, בואו נרשום את זה מפורשות, אם עושים קבוצה ריקה, איחוד עם A, פשוט מקבלים את A. זה לא מזיז לה יותר מדי. עוד דבר שאם כבר אז כבר, שגם הוא מקרה פרטי של ד', אבל אפשר לומר אותו, אם עושים A איחוד עם עצמה, לא קורה כלום. מקבלים את A. אפשר להוסיף עוד, כן? A איחוד עם האוניברסלית, זה כל האוניברסלית. אבל זה שוב, מקרה פרטי של ד', אם קבוצה א' מוכלת בקבוצה ב', האיחוד שלהן זו קבוצה ב', זו שאינטואיטיבית גדולה יותר. שאלות על התכונות שרשמנו? אם כבר דיברנו על עוצמה גדולה יותר וזה, אז אפשר לשאול מה הגודל של האיחוד. שזה שאלה שאפשר לנות עליה, אבל היא לא מובנת מאליה, יש תרגיל כזה בתרגול, הוא לא חשוב, כן, אמרתי עוצמות, זה נושא פחות חשוב בקורס שלנו, אם טל יספיק סבבה, אם לא, זה גם סבבה. סתם, תראו, למשל פה אני עושה 4 עם 3, יוצא לי 5. פה אני עושה 2 עם 2, יוצא לי 4. פה אני עושה אינסוף עם אינסוף, יוצא אינסוף, כן, משהו אחר. אפשר לשאול, מה יהיה... אז אם באמת שאלות, אם יש, תשאלו. אם באמת אין שאלות, בואו נעבור. Your internet connection is unstable. דלת זה אם ורק אם? אני מחובר מהפלאפון, כן? אני נראה לי בסדר, דלת זה אם ורק אם. אפשר לומר שכן, כן. אני פשוט רוצה לדבר על איחוד, אז אני מציג איזה כיוון כזה, אבל אפשר בהחלט להסביר ולטעון שזה אם ורק אם. מה אני רוצה לעבור לפעולה הבאה? למה עליתי למעלה? לראות איך מספרתי. מספרתי באחד ולא באלף, אז זאת תהיה הפעולה הבאה. פעולת החיתוך. אז את החיתוך של הקבוצות A ו-B, רגע מה קרה פה, פוס משחק, A ו-B, אנחנו נסמן ככה, כמו וגם, אבל מעוגל, הוא קצת יותר גדול, אבל בליקס עצמו לא כך רואים את זה, אז זה לא כזה קריטי. ושוב, אני אקרא לקבוצה הזאת עם חד שם, A חיתוך B. החיתוך זו הקבוצה של כל האיברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B. אפשר לקרוא להם האיברים המשותפים, בסדר? החיתוך הוא קבוצת כל האיברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B. קבוצת האיברים המשותפים. בכתיב מתמטי, קודם כל הקבוצה עצמה אפשר לומר ש-A חיתוך B זה כל ה-X'ים שמקיימים, X שייך ל-A וגם X שייך ל-B. ואפשר לומר, כמו שרשמנו בשפה של טיעונים מתמטיים, שאיבר נמצא בחיתוך, מתי, אם ורק אם, הוא נמצא פה וגם פה. זה החיתוך. אתם רואים שהפעולות כאילו יושבות על הקשרים שלנו, אנחנו נראה במשך שיש פעולות שלא שאין להם קשר כזה מגדיר אותה, אבל יש כאלה שגם הקשרים האחרים מגדירות, מגדירים, אלה זכרים. אם אני קופץ שנייה על ה-whiteboard, בואו נמחק את זה, את היופי הזה, או נמחק את כל מה שיש כאן, לא יודע, את כל זה, פלא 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 פלא. זה הקבוצה הגדולה שלי, איך יראה החיתוך? אז שוב פעם, יש לנו איזושהי קבוצה A, ונחליף צבע, איזושהי קבוצה B, يعني بي החיתוך זה כל מה שבפנים. בוא נעשה קו השמן. החיתוך זה כל מה שפה. יפה. משחק כזה של לצבוע. כל מה שבפנים.
זה יהיה A, חיתוך B. עכשיו מלמידי, לא נורא. דיאגרם מדוון, אולי זה מקום להעיר, אי אפשר להוכיח שום דבר במבחן, או בכל מקום אחר, עבר, עם דיאגרם מדוון. זה מאוד נחמד לאינטואיציה ולאינדיקציה, מה קורה, מה לא קורה, אבל זו איננה הוכחה קבילה בשום צורה. בסדר? בבית הספר אולי עשו עם זה טריקים בהסתברות קצת, אני לא זוכר כבר בבית הספר הזה מזמן, והדברים השתנו, אבל אצלנו פה אין מה לעשות עם דיאגרם מדוון, מעבר לצייר לעצמנו ככה בצד, טיפה לתפוס מה קורה. כהוכחה, לא תוקף בכלל, אנחנו כמו שאמרתי, נראה בהמשך, עם דוגמאות מלוא התנה, איך מוכיחים טענות על קבוצות. דוגמאות, כן? אפשר להעתיק מה שהיה פה כשהוא נעשה את החיתוך. למשל, ואז פשוט נחליף את הדברים, ונראה מה יוצא, כמובן שעשות גם דוגמאות נוספות. אז אני ברשותכם מוחק פה את כל התוצאות, אנחנו לא יודעים מה אמור לקרות, ומחליף פה לחיתוך. נעשה את זה באנגליש גם, יוצא דברים נורמליים. גם פה אני מוחק. זה רושם חיתוך, וכן הלאה, בואו נעשה את זה לאט לאט. חיתוך זה קבוצת כל האיברים שנמצאים גם פה וגם פה. בדוגמה הראשונה שלי, 1, 2, 3, עם 1, 2, 4, 8, האיברים המשותפים הם 1 ו-2, אז החיתוך זה 1, 2. אם אני מסתכל על 1, 2 ועל 3, 4, אין איברים משותפים. כן, הפסוק. כאילו, קיים איבר, שהוא גם פה וגם פה, זה פשוט שקר. אין איברים בקבוצה של החיתוך. קבוצה בלי איברים היא קבוצה ריקה, לכן אנחנו רושמים פה empty set. מהו החיתוך בין השלמים לבין הטבעיים? כל המספרים שהם גם טבעיים וגם שלמים. זה הטבעיים, נכון? ולכן הקבוצה שלנו פה, חיתוך, זה הטבעיים, אני צריך שתקן את זה לחיתוך. זו הדוגמה שנמחה, כבר חוזרת על עצמה קצת. אם אני עושה XYZ חיתוך קבוצה ריקה, איזה איברים יש גם פה וגם פה? אין איברים כאלה. להגיד שאיבר שייך לפה זה פולס. אין איברים כאלה בכלל, בקבוצה שלי אין איברים, אז אני מקבל פה באמת קבוצה ריקה. שאלות על הדוגמאות האלו, חברים. אז בואו גם נרשום איזשהן תכונות של תכונת החיתוך שלנו, באופן דומה לתכונות שרשמנו שם. כמו הקשר O שהוא חילופי וקיבוצי, כך גם הקשר וגם, אנחנו יודעים ש-P וגם Q שקו ל-Q וגם P וכיוצא בזה. לכן קודם כל אפשר לומר ש-A חיתוך B שווה ל-B חיתוך A. אפשר גם לומר שאם עושים A חיתוך B ולזה עושים חיתוך עם C, זה כמו לעשות A חיתוך עם B חיתוך עם C. אפשר ככה להחליף את סדר הפעולות, קראנו לזה קיבוציות, אסוציאטיביות בלעז. דבר נוסף שאפשר לומר, שימו לב שהחיתוך אלו האיברים שנמצאים, זה A גדולה, האיברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B, לכן החיתוך מוכל גם ב-A וגם ב-B, אני אסמן את זה בקצרה ככה, A פסיק B. מה אני יכול לומר במקרה שבו A מוכלת ב-B? למה יהיה שווה החיתוך? יש לי פה מגוון דוגמאות, למשל N חיתוך Z שווה N, זאת תהיה הקבוצה הקטנה יותר. כל האיברים שהם גם טבעיים וגם שלמים, נו, זה הטבעיים. הרי כל שלם הוא בהכרח גם טבעי. אז באופן כללי, אם A מוכלת ב-B, החיתוך A חיתוך B שווה לקבוצה הקטנה, כמו שהעירו יפה על תכונה ד' של איחוד, גם פה אפשר לנסח את זה לא כאם אז, אלא כאם ורק אם. אם A חיתוך B שווה A, אז בהכרח B מכילה את A, אבל שוב, פה חשוב לי להציג את החיתוך, אז צד שחשוב לי רק אותו אני רושם, ואפשר גם לומר דברים כמו שאמרנו ב-A ו-W נוספים. אם אני חותך את A עם קבוצה ריקה,
מה האיברים שמשותפים ל-A וקבוצה ריקה? לפי תכונה אחת זה לא משנה באיזה סדר אני עושה את זה, ושוב פעם בואו נרשום את זה מפורשות בכל זאת. אני אקבל את קבוצה ריקה, אין איברים שהם גם פה וגם פה, הרי אין פה איברים בכלל. ואחרון חביב, A חיתוך A, זה A. אפשר, אמרתי, ואני פחות אוהב את זה גם, תוך כדי שאני אומר, גם אני אבין למה, לתת אנלוגיה מסוימת בין הפעולות האלו על קבוצות לבין פעולות שאנחנו מכירים על מספרים, למשל, להתייחס לאיחוד כאל חיבור ולחיתוך כאל כפל. קבוצה ריקה שתהיה אפס. אז גם חיתוך, גם חיבור וגם כפל הם חילופיים, אפשר לעשות את זה. גם חיתוך וגם כפל הם קיבוציים, אפשר לעשות את זה. אם אני מחבר משהו עם אפס, לא קורה כלום, אני מקבל את A. אם אני מכפיל משהו באפס, אני מקבל אפס. שוב, אני חושב כאילו על חיתוך כאל כפל, איחוד כחיבור, ואפס כקבוצה ריקה. מצד שני, אם אני מחבר A ועוד A, זה לא שווה A. נכון, זה לא עובד עם מספרים. ואני מכפיל מספר בעצמו, זה לא שווה ל-A. להחלה הזאת אין בכלל אנלוגיה למספרים, לכן האנלוגיה הזאת לא מחזיקה יותר מדי מים, ואני פחות אוהב אותה, אבל זה משהו שאפשר להעיר אם רוצים. אפשר כן לשאול, אחרי שיש לי כבר שתי פעולות של חיתוך ושל כפל, שהן יושבות, מוגדרות, ממש מפורשות, ברמת גם, בגלל זה גם הדמיון הוויזואלי, כן? הסימן של פעולה על קבוצות של איחוד, לא בכדי דומה לקשר בין טענות, בין פסוקים לוגיים, של או, שניהם ככה מצביעים למטה, כי הרי זה מגדיר את זה. קשר, שפיצי, מחודד, איחוד מעוגל, וכנ"ל יש קשר ויזואלי, שברור למה יש קשר כזה, בין וגם בין פסוקים לחיתוך בין קבוצות. שימו לב שאני מדגיש, וגם בין פסוקים, חיתוך בין קבוצות, הסימונים האלה הם דומים אך שונים, לא לסמן קבוצות A וגם B, לא לסמן פסוקים X שייך ל-A, חיתוך X שייך ל-B, אין דברים כאלה, בסדר? אלה מונחים שונים, שפות שונות, באזורים שונים של הקורס. להתאים את הסימון לאזור המתאים, שוב, מצד שני הם דומים, יש עניין מאחורי זה. מה שאפשר לשאול, אני אומר, מה הקשר בין חיתוך לאיחוד? האם אפשר לתאר איזשהו פילוג בין חיתוך לאיחוד, כמו שיש לנו פילוג בין או לבין וגם? אז התשובה היא כן, ושוב, אני רק רושם עכשיו את הטענות, אני אוכיח כמובן לא את הכל, את חלקן, אחרי שנסיים לעבור ונסביר איך מוכיחים טענות כאלה, אולי זה גם יגלוש להרצאה הבאה, נראה איך להתגלגל. אז אחרי שהגדרנו את פעולות האיחוד והחיתוך, אני אפילו רשום את זה מפורשות, באמצעות הקשרים או זה וגם שמקיימים ביניהם פילוג, אפשר להגדיר גם את תכונת הפילוג בין קבוצות. אפשר לתאר את תכונת הפילוג בין קבוצות, כן, בין איחוד וחיתוך. נוכיח את זה בהמשך, גם לא אולי את הכל, חלק. וכל שלוש קבוצות A, B ו-C מתקיים הדבר החמוד הבא. אם אתם עושים A חיתוך B איחוד C, זה כמו לעשות A איחוד C חיתוך B איחוד C. שוב, זה מאוד דומה לפילוג של O וגם, פשוט תחליפו P, Q ו-R ב-A, B ו-C, ואת O וגם וגם באיחוד וחיתוך. ויש גם פילוג מצד שני, אם אנחנו עושים A, רגע, מהתחלה, A איחוד B וגם C, זה כמו לעשות A וגם C, כלומר חיתוך במקרה של קבוצות, איחוד B, סליחה, וחיתוך C. מי שהיה בחוץ נכנס פנימה, מי שהיה בתוך הסוגריים יוצא החוצה, ככה זה פילוג. שוב, נוכיח את זה בהמשך. יודעים מה?
אם כבר אמרנו, ותכלס כבר רשמנו סוג של איזו הוכחון קטנטונת פה למעלה, את השורה הזאת, אז בואו נראה איך אנחנו מוכיחים את הדברים גם כאן. נבחר אחד מהם, לא משנה מי. בואו נוכיח את הטענה הראשונה, אז בואו נמחק את המילים ונוכיח בהמשך. למרות שזה גם המשך, פשוט. ממש בא אחרי, אז לא חושב שצריך את המילים האלה. נוכיח את הטענה הראשונה. שוב, שוויון בין קבוצות זה להראות שאיבר נמצא פה, אם ורק אם הוא נמצא פה. זו ההגדרה של שוויון, אמרנו שרקוד זה גם מחלה דו-כיוונית אם רוצים. אז לפי ההגדרה של פעולת האיחוד, מתי X נמצא פה? אם ורק אם X נמצא ב-A חיתוך B, או X נמצא ב-C. זה לפי ההגדרה של, או אני חושב את זה יפה, במקום ההגדרה של, הגדרת איחוד. אני פה ב-X, קשה לי לרשום מעל הגרירה את הנימוק, כמו שאמרנו עוד בשקילות לוגית, ולכן אני רושם את זה בעברית בשורות נפרדות. אתם לא חייבים להשקיע עד כדי כך, סתכלו גם בספר ככה עושים, זה לגיטימי מאוד בסבבה, לרשום את הנימוק בקצרה מעל החץ. כלומר, אתם רושמים את זה במחברת, מעל החץ רושמים הגדרת איחוד. בואו נתקדם. הדבר הזה, יש לי פה חיתוך, נכון? A חיתוך B. אז אני יכול להשתמש בהגדרת חיתוך ולקבל את הדבר. מתי X שייך ל-A חיתוך B? אמרנו היום, אם ורק אם X שייך ל-A וגם X שייך ל-B. או שיש פה עוד ביקורת, מה שנקרא, ככה כשהגענו. X שייך ל-C. זה עשיתי לפי הגדרת חיתוך. שוב, הנימוק כאילו לחץ בא בשורה למטה בעברית. נימוק זה פה, נימוק לחץ זה פה, וחצי בזה. עכשיו מה עשיתי? שובב שכמוני. לקחתי את הטענה על קבוצות, ותרגמתי אותה, תרגמתיה, לטענה על פסוקים. פסוקים אנחנו יודעים, כן, זה היה בסילבוס, עברנו על זה מתישהו, לשחק איתם. יש לי פה וגם ואו, אני עכשיו יכול להשתמש בתכונת הפילוג. אז כעת, ועכשיו נשאר את הנימוק פה, נוכל להשתמש בשקילות הלוגית של פילוג, שאומרת פי, פי, שאומרת פי, וגם קיו או אר, שקול, ל-POR ל-POR וגם QOR אצלנו P זה ה-X שייך ל-A, Q זה ה-X שייך ל-B ו-R זה ה-X שייך ל-C. נוכל להשתמש בשקילות הלוגית הזאת של פילוג ולקבל שלמה שקול הפסוק שלנו, נדיק אותו שוב פעם, כולו קומפלט, מיליון דולר, מה שנקרא, ולקבל X שייך ל-A או X שייך ל-C, וגם X שייך ל-B או X שייך ל-C. זו טענה על פסוקים, שקילות לוגית, דיברנו על זה עוד בסוף ההרצאה הראשונה, אי שם לפני כחודש. יותר כבר אפילו. עכשיו, אחרי שמי הקבוצות, לפי ההגדרה של הפעולות, ירדתי לרמת הפסוקים, ברמת הפסוקים עשיתי מה שעשיתי, אני יכול לחזור חזרה עם ההגדרות של הפעולות אל רמת הקבוצות, ובעצם לסיים את ההוכחה. אז כעת, לפי ההגדרת איחוד, אני יכול במקום X שייך ל-A, בוא נתיק את זה, במקום X שייך ל-A או X שייך ל-C, לרשום X שייך ל-A ייחוד C. וגם שיש שם בפנים, בחוץ, סליחה, נשאיר אותו כרגע, וגם אם יש לי X שייך ל-B או X שייך ל-C, לפי ההגדרה של איחוד, אני יכול לרשום במקום X שייך ל- B ייחוד C. ועכשיו,
לבסוף, מגיע לנו את המילה הזאת. לפי ההגדרה של היא חיתוך, אני פה יודעת הרבה אותיות, ועכשיו אמרתי לכם, או לא אמרתי לכם, אספר לכם עכשיו, הוא קטן יותר מהקודם, הקודם היה, לא 20 אינץ', כן, היה, לא יודע, 14 או אפילו 15, זה 13-3, הדבעות שלי לא נהיות רזות יותר, אני לוחץ על כל מיני מקשים לא קשורים, יש לי וגם, לפי ההגדרה של החיתוך, זה שייך לחיתוך. אם X נמצא גם בקבוצה הזאת, שזה A ייחוד C, וגם בקבוצה הזאת, שזה B ייחוד C, אז הוא שייך לייחוד שלהם. כלומר, שייך ל-A ייחוד C, חיתוך B ייחוד C. סך הכל, וואלה, כיפה התחלנו, איפה סיימנו? Started from the bottom. X, למה זה כזה X לא יפה? X שייך ל-A חיתוך B, כל זה איחוד C, אם ורק אם הגענו למסקנה X שייך ל-A איחוד C, חיתוך B איחוד C, זו ההגדרה של שוויון בין קבוצות, ולכן באמת מתקיים שהקבוצות שוות. אז אם כבר אז כבר, עשינו דוגמה מפורשת עד הסוף, דרך אחת, נציג דרכים נוספות בהמשך להוכיח שוויון בין קבוצות, זה להראות את ההגדרה של שוויון בין קבוצות, שאיבר נמצא פה, אם ורק אם הוא נמצא פה. אנחנו עושים את זה באופן הבא, מתחילים מאיבר שנמצא בקבוצות, יורדים במרכאות לרמת הפסוקים באמצעות ההגדרות של הפעולות, הגדרה של איחוד, הגדרה של חיתוך, מגיע לדבר כזה, שזה נטו טענה לוגית, בלי קבוצות בכלל, יותר נכון לומר, בלי פעולות על קבוצות. קבוצות יש, ABC, אבל פעולות על קבוצות, אין. כשירדתי לרמת הלוגיקה, נטו טענות, אז אני יכול לעשות כל מה שאני יודע על לוגיקה, ספציפית פה, פילוג, בא לכם משהו אחר, כל תרגיל לגופו. אחרי שאני מבצע את מה שאני מבצע ברמת הלוגיקה, אני חוזר חזרה לקבוצות שוב. באמצעות ההגדרות של הפעולות שלי, ומקבל את מה שצריך. כן, אז הערה, זו דרך אחת, נראה עוד שתיים בהמשך, להוכחת שוויון, באופן פרטי ובאופן כללי טענות, על ככה תבר, כן? לפי ההגדרה של שוויון. לפי הגדרת שוויון, להראות שאיבר נמצא בקבוצה א', אם ורק אם הוא נמצא בקבוצה ב', אפשר לתאר באופן סכמטי את התהליך. מהקבוצות, כן, מתחילים, עם איבר ששייך לאחת מהקבוצות, צד שמאל, צד ימין, לא כזה משנה. באמצעות ההגדרות על פעולות, או ההגדרות של פעולות. הגדרות הפעולות, יותר מדי סמיכות, באמצעות ההגדרות של הפעולות, יורדים במרכאות לרמת הלוגיקה, כלומר, טענות על קבוצות. שם עושים מה שעושים, בדוגמה שלנו, פילוג. כי שם אנחנו כבר יודעים לעשות, שם אנחנו תותחים. כי שם אנחנו כבר תותחים. חסר לי פה הבט. תותחי לוגיקה, נכון? זייני לוגיקה. ואז חוזרים שוב פעם באמצעות ההגדרות אל הקבוצות. בואו יש שם תותחים. ואז חוזרים חזרה, או עולים חזרה, אל הקבוצות, שוב באמצעות ההגדרות. זה גם מה שהיה פה. הגדרת איחוד, הגדרת חיתוך, שקילות לוגית מסוימת, לוגית, טענה לוגית, דברים לוגיקה, פילוג, ואז שוב פעולות הקבוצות, איחוד חיתוך, חוזר חזרה אל הקבוצות.
יש טענות מסובכות יותר, יש טענות מסובכות פחות, אנחנו נעשה עוד לא מעט דוגמאות כאלה בהרצאה, גם בהרצאה הבאה אני מאמין זה יקרה, וכמובן, ואפילו בעיקר, בתרגול, אבל באופן סכמטי, זה התהליך שבו אנחנו נתקלים, כשאנחנו רוצים להוכיח שוויון בין קבוצות, אני ממליץ בחום, recommend in heat, מה שנקרא באנגלית, תנסו את זה, בסדר? זה יהיה מאוד דומה למה שעשינו פה, הסימונים יהיו בסדר מעט אחר, אבל התהליך עצמו יהיה באמת מאוד דומה, אפשר גם לעשות את זה, את זה, אבל אלה באמת פשוטים, כמו ששארנו למעלה בשורה אחת, זה משהו עם יותר בשר, אז כדאי באמת לעשות אותו, אבל תדאגו, יהיה לכם מספיק כאלה בתרגיל, ואז גם למטלה לבית. אז אם כבר, אז כבר, הנה דרך אחת, להוכיח שוויון בין קבוצות, אנחנו נעשה עוד כאלה מהדרך הזאת, ונציג גם דרכים אחרות. שוב אני רוצה להעיר פה, גם א' כי זה הרצאה, וב' כי זה פעם ראשונה שרואים, וג' כי הליקס פעם מגביל אותי, ההוכחה יוצאת מעט חופרת. אפשר לקצר אותה, וזה טוב, זה נראה אלגנטי, כמו שאמרתי, פשוט לרשום חיצים, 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 בלי מה עשינו בעברית בשורה נפרדת, מעל החיצים, לרשום ככה בקטנה מה עשינו. פה מעל החץ הזה, כמו שאמרתי, עשינו הגדרת איכות, תרשמו פה, מעל זה הגדרת איכות. מעל זה הגדרת חיתוך. מעל זה פילוג, כדאי לציין גם מפורשות את הכלל הלוגי, כמו שעשינו פה. אבל לא חייבים בשורה נפרדת. ואז שוב פעם, פה איחוד, פה חיתוך, לרשום את הסך הכל, לא הרגף אחד, איפה התחלתי, איפה סיימתי, סלמת, כל הכבוד לי, פתרון מצוין. ובכן, יש שאלות על מה שעשינו עכשיו? אז שוב, אנחנו עושים עוד לא מעט דוגמאות כאלה, אבל אמרנו, אמרתי בהתחלה קודם לעשות כל הפעולות, אבל כבר אמרתי, אם כבר, אז כבר, יש נקרא improvise, adapt, ואז overcome, אנחנו נעבור על הפעולה הבאה, נציג אותה בקצרה, ואז נצא להפסקה ונחזור אל הפעולות הנוספות שלנו. אז אני עובר ברשותכם אל הפעולה השלישית, זה יהיה אז 3 במספור שלי, זו פעולת ההפרש. וזאת פעולה קצת מחרבתה, אחרי האיחוד והחיתוך הנחמדים, שהוגדרו באמצעות האו והווגם הנחמדים, ההפרש, צא לי פה פעול, זה פעולת, פעול. היה, טוב, סיפור, אני אשפה לכם בהזדמנות אחרת על הפעול הזה. פעולת ההפרש היא פחות נחמדה, כי היא לא מוגדרת עם קשר אחד, אלא עם שני קשרים, עם וגם ועם שלילה. אז בואו נרשום ואז נאמר. את הקבוצה שאנחנו נקרא לה A הפרש B, נסמן A לוחסן B, שימו לב לכיוון הלוחסן, מתחיל למעלה משמאל, יורד למטה מימין, יהיה לנו בהמשך הקורס לוחסן אחר, מתחיל משמאל, עולה לימין, שסמל משהו אחר. אני קורא את זה שוב, A הפרש B, אפשר לסמן גם, יש מקומות שמסמנים הפרש כמו הפרש של מספרים, ככה A פחות B, אבל אנחנו לא נסמן ככה, אף על פי שיש מקומות כאלה, אנחנו נזכור מה אמר מופסה לסימבה, אל תלך למקומות כאלה. אנחנו מסמנים הפרש עם לוחסן, ועם זה אנחנו מתגלגלים. מי האיברים של הקבוצה הזאת? זו קבוצת כל האיברים שנמצאים ב-A, שייכים ל-A, whatever, ולא נמצאים ב-B. בסדר? אם תוכלו להדגיש, אז וגם לא ב-B. בכתיב מתמטי, אפשר לומר ש-A הפרש B זו קבוצת כל האיברים ששייכים ל-A, X שייכים ל-A, וגם לא שייכים ל-B. אם ממש בא לכם להשקיע, אפשר לשים, במקום לרשום לא שייך, לשים שלילה, סוגריים, X כן שייך. כן? זה השקעה רצינית מאוד. בואו נעשה, כי אני יכול להעתיק, למרות שזה גם ייקח טיפה זמן, כמה שניות מיותרות, אבל זה באמת תהיחה יתרה. אבל כשעובדים, אין מה לעשות, כשעובדים כמו שראינו מקודם, עם הקבוצות עצמן בהוכחה, ורוצים להוריד אותם לרמת הלוגיקה, אז גם הסימון הזה הוא עוד לא נטו לוגיקה. נטו לוגיקה זה לסמן נוט X שייך ל-B. אז ככה אפשר לרשום את זה,
כלומר, אם רוצים שוב איזשהו טיעון ברמת האיברים, אז מתי איבר X נמצא בהפרש בין A ל-B? אם ורק אם הוא נמצא ב-A, הוא גם לא נמצא ב-B. אם רוצים את הדיאגרמה של ון, אז אנחנו יכולים לצייר את זה באופן הבא, בואו נמחק מה שלא רלוונטי, טק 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 טק, מההתחלה, יש נניח, וואי, זה קו שמר, בריא, קו בריא, זה A, פוס משחק, לא יודע מה ניסי לעשות פה, זה יצא לי ככה, בואו נעשה ככה, A, ובואו נעשה אחד אחר, B, אז כל הדבר הזה זה A הפרש B. כל מה שב-A ולא ב-B. A הפרש B. שימו לב אבל שמאידך גיסא, אנחנו יכולים לסתכל על כל הדבר הזה. כל מה שב-B, אבל לא ב-A, ולקרוא לזה B הפרש A, זה B פחות A, זרמו איתי. ואנחנו כבר רואים מהציור, שוב, זה לא מתמטי, אבל כבר מהציור, אנחנו רואים שהפרש, בניגוד לאיחוד וחיתוך, הוא לא פעולה חילופית. אי אפשר להחליף את הסדר של האיברים ככה איך שבא לי, לכן גם אי אפשר להחליף את סדר הפעולות, אלה בעצם דברים אחרים, ולכן אמרתי, זו פעולה קצת יותר בעייתית, פה הקווים שמנים, כמו הקו הירוק, לא יודעים אם זה בשטח ישראל או לא וזה, הפעולה שלנו, שוב דיאגרמת ון, זה משהו שפחות אפשר להשתמש בו, זה נחמד כאינדיקציה, אינטואיציה, טיפה להבין, אבל לא, לא יותר מדי. אז בואו נרשום באמת כמה דוגמאות. למשל, איך שאני רושם את הקבוצה 1, 2, 3, קבוצה 1, 2, 4, 8. אז אני צריך לרשום את כל האיברים שנמצאים בקבוצה משמאל, וגם לא נמצאים בקבוצה מימין. איזה איברים נמצאים בקבוצה משמאל, וגם לא נמצאים בקבוצה מימין? זה רק 3. אז ההפרש, 1, 2, 3, פחות 1, 2, 4, 8, זה רק 3. אם אני ארצה דוגמה אחרת, אני אעשה הפוך, אני אעשה 1, 2, 4, 8, פחות 1, 2, 3. שוב, אני צריך לרשום, אולי אפילו נרשום את זה מפורשות. כן? וסוגריים. כל האיברים, כקבוצת האיברים, שנמצאים, שיש לנו משהו ויזואלי גם, בלי אותיות, אמרנו, חשוב להגיד דברים בלי אותיות, בקבוצה משמאל, ולא נמצאים בקבוצה מימין. אז אם אני עושה 1, 2, 4, 8 פחות 1, 2, 3, רוצה את כל האיברים שנמצאים ב-1, 2, 4, 8 ולא נמצאים ב-1, 2, 3, זה 4 ו-8. ואנחנו רואים באמת שיש פה שוני. A פחות B ו-B פחות A לא בהכרח שווים. אפשר לשאול, וואלה, אז מתי הם כן שווים? שאלה אחרת, שאלה מעניינת, לא נעשה, לא נדבר על זה עכשיו. בואו נרשום דוגמאות נוספות, בדומה לדברים שרשמנו מקודם. אם למשל אני אעשה את השלמים פחות הטבעיים. רגע שחסר לי פה פחות, מההתחלה, או, השלמים פחות הטבעיים. איך נראים, מה זה הקבוצה הזאת? אז כל השלמים בלי הטבעיים, אפשר לרשום 0, מינוס 1, מינוס 2, לא איזה קבוצה עם סימון מיוחד משלה. מצד שני, אם אני אעשה את השלמים, את הטבעיים, סליחה, פחות השלמים. כל האיברים שהם גם טבעיים, גם שייכים לקבוצה משמאל, וגם לא שלמים, וגם לא שייכים לקבוצה מימין. וואלה, אין כאלה איברים. כל הטבעיים הם שלמים. אין איברים בהפרש הזה. קבוצה בלי איברים, קבוצה ריקה. ואם רוצים עוד איזושהי דוגמה אחרונה, אפשר למשל לקחת את הקבוצה מלמעלה XYZ ולחסר ממנה את קבוצה ריקה.
קבוצה ריקה אין איברים, נכון? אז כל האיברים של הקבוצה משמאל באמת לא נמצאים בקבוצה מימין, ולכן פעולת ההפרש תשאיר לי את הקבוצה מימין. יודעים, אמרתי דוגמה אחרונה, אבל בואו נעשו עליי דוגמה נוספת שמתקשרת לדוגמה האחרונה. אם אני אקח את הקבוצה 1-2 ועשה את ההפרש בינה לבין 3-4, כל האיברים שנמצאים משמאל אבל לא נמצאים מימין, אין איברים משותפים. אז אני לא באמת צריך להוריד אותם, ולכן יש לי פה 1-2. שאלות על פעולת ההפרש ועל הדוגמאות שרשמנו? אז בואו נרשום כמה תכונות ברשותכם, ואז נצא להפסקה שלנו של הרבע שעה. בדרך כלל עושים לשלוש ורבע, אבל פה אני רוצה לסיים, אז נעשה את זה ואז נצא. שימו לב, הרבה מהתכונות החמודות פה לא מתקיימות כאן. כאילו, A הפרש B לא שווה B הפרש A. כנה לגבי אסוציאטיביות. מה בכל זאת אפשר לומר? אז אפשר לומר למשל ש-A הפרש B מוכל בקבוצה השמאלית. אז דברים שהם ב-A, וגם מקיימים עוד תנאי, לא להיות ב-B. זה דבר ראשון. דבר שני שאפשר לומר כמו שאנחנו רואים, אם... רגע, מהתחלה, אם A מוכלת ב-B, למשל הטבעיים שמוכלים בשלמים, אז אין איברים שנמצאים ב-A ולא ב-B. זה לא סותר את ההגדרה של החלה. כל האיברים של A הם איברים של B, במילים אחרות, אין איברים של A שהם לא ב-B, ולכן אם A מוכלת ב-B, ההפרש הוא קבוצה ריקה. עוד דבר שאפשר לומר, אם אנחנו עושים A פחות קבוצה ריקה, כמו שראינו, לא קורה כלום, אנחנו נשארים עם A, ומקבלים את אותה הקבוצה, כן אפשר דייק, לעשות כאילו תכונה שכאילו מדייק מזקקת יותר. מה בפועל אני עושה בפעולת ההפרש? בתכלס, את מי אני מוריד? אני מוריד רק את האיברים המשותפים, נכון? כלומר, אם זה ההפרש שלי, אני מוריד רק את 1-2 שהם משותפים. האיברים המשותפים נקראים החיתוך, נכון? ולכן תכלס, כן, כשאנו מבצעים את פעולת ההפרש, אנחנו מורידים מהקבוצה A את האיברים המשותפים. כלומר, את החיתוך, ולכן, עשה לי פה פי סופית משום מה, ולכן, תכלס, אם רוצים לדייק יותר, למרות שזה לא באמת קריטי, הרי ככה הגדרנו את הפעולה, אפשר לומר ש-A פחות B זה A פחות A חיתוך B. תכלס, מי אתה מוריד? 4? הוא לא בחיתוך, הוא לא רלוונטי, אני לא באמת מוריד אותו מ-A, הוא לא ב-A. 8? אותו כנל. 2, 1, הם בחיתוך, אז אותם צריך להוריד. אבל את שאר האיברים לא באמת מורידים. ולכן תכלס, A פחות B, אם אני מזקק אותו למה בפועל אני עושה, זה A פחות A חיתוך B. יש שאלות על הפעולה הזאת ועל התכונות שניסחנו בשבילה עכשיו? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה שלנו, רבע שעה, נחזור ב-25 ל-4, ונמשיך.
טוב, חברים, אשטג התחלנו מה שנקרא. בואו נחזור לליקס, ולפני כן אני אומר מה שרציתי לומר בתחילת ההרצאה, אבל שכחתי, לגבי מה שגם הזכרתי בקבוצה, ושלחתי לכם גם במייל, אם אני לא טועה. אני אישית חושב שכדאי מאוד במהלך הסמסטר לתרגל תרגילים ממבחנים. אני אגיד לכם בסוד, שבמבחן אתם נבחנים על המבחן ולא על המטלות, ולכן אם זמנכם קצר, ואני מאמין הזמן של רובכם לא ארוך במיוחד, עדיף להשקיע אפילו יותר בפתרון של תרגילים מאותם נושאים שכבר למדנו ממבחני עבר שיש כאלה בשפע במודל, מאשר להשקיע במתנה. כמובן שאם אפשר את שניהם, אדרבה ואדרבה, אבל אם באמת הזמן קצר והמלאכה אכן מרובה, עדיף להשקיע לדעתי בפתרון של תרגילים כאלו ממבחנים. אני אישית שלחתי לכם תרגילים בנושא הלוגיקה, משני מבחנים אם אני לא טועה, אבל יש עוד, אני אשתדל לעשות זה כל שבוע, או פחות כשנלמד מספיק חומר חדש, כדי שיהיה עליו מספיק שאלות מבחנים חדשות שתוכלו לפתור, אבל כל אחד האחריות מסורה לעצמו, להסתכל על מבחנים נוספים, ולנסות לפתור את השאלות הרלוונטיות משם. רואה שאלה עם פסוקים, מבין שזה לוגיקה, נסה לפתור, רואה שאלה עם קבוצות, מבין שזה תורת הקבוצות, אחרי שעושים ללמוד את זה, אפשר לנסות לפתור, וכן הלאה וכן הלאה. זה הכנה טובה לקראת המבחן, שבקורס שלנו הוא מהווה 100% מהציון. יש קורסים, יש מוסדות לימוד, שיש בהם מטלות, יש בהם בוחן באמצע. אצלנו 100% ציון זה המבחן, ולכן חשוב להתייחס אליו במלוא הרצינות. אני חושב שהתייחסות רצינית היא לתרגל תרגילים ומבחנים במהלך הסמסטר. אז שוב, אני אשתדל לשלוח מאיזה שניים, שלושה מבחנים, אבל יש עוד, ואם שלחתי רק שניים, זה אומר שמספיק לפתור רק שניים. ככל שהזמן מתיר, עדיף לפתור יותר ויותר. כל אחד שהוא משיקוליו הוא, זה לא הקורס היחיד שאתם עושים, התואר זה לא הדבר היחיד שאתם עושים בחיים, אין לנו אין סוף זמן ללמוד בדידה, אבל אני חושב שבזמן הקצר שיש, כן צריך להכניס באיזושהי כמות, כל אחד וכמה שהוא חושב לנכון, תרגילים ממבחני העבר. אז זה קודם כל דבר שרציתי לומר. בתחילת השיעור, אז אמרתי אותו בתחילת החלק השני של השיעור, שזה גם בסדר. אני חוזר אל המתמטיקה שמולנו בליקס, אני רק רוצה לומר משהו שהוא לא תכונה, אבל כן אני חושב שכדאי לומר, שחשוב לומר אותו, אז חשוב לשים לב. דרך אגב בספר, יש בעמוד אם אינני טועה 96, נשלח לכם בהמשך דרך המודל הודעה מה בדיוק עברנו בספר וזה. איזושהי טבלה עם כל החוקים של הקבוצה, כלומר הדברים שרשמנו פה, חלק מן הסתם לא יופיעו, חלק יופיעו ואולי לא רשם אתם כאן, אבל אני עובר על הדברים החשובים. אני רוצה לומר שחשוב לשים לב, שוב גם בהקשר לטבלה הזאת, שמה שלא רשמנו פה הוא לא בהכרח נכון. כלומר אי אפשר להסיק ישר שיש פילוג, סתם אני זורק, בין הפרש לבין חיתוך, בסדר? כל מה שלא אמרנו כאן ולא רשום בטבלת חוקי הפעולות בספר, נראה לי זה עמוד 96, לא זוכר בדיוק, אז לא רוצה להבטיח, לא בהכרח נכון. למשל, האם יש פילוג בין חיתוך לבין הפרש באופן הבא, סתם אני אומר, A חיתוך B הפרש C, אם זה שווה ל-A חיתוך B הפרש A חיתוך C, לא יודע, אני לא אומר שזה נכון, אבל לא אומר שזה לא נכון. אבל כל מה שאנחנו לא מציינים פה ולא מצוין מפורשות בספר, אי אפשר להניח שהוא נכון או לא נכון, צריך לבדוק את זה. צריך לבדוק כל מקרה לגופו. זה לא תכונה, זה לא הפך, זה הפך מתכונה, זה מה שלא לא בהכרח קורה. אבל חייבים לומר את ה... אני חושב שאני חייב לומר את הדבר הזה כדי לסדר בראש מה מותר לומר. איחוד, חיתוך, מה שאמרנו, הפרש והפעולות הבאות, כל מה שאנחנו אומרים עליהם. מה אי אפשר לומר, מה אי אפשר לומר, זה דברים כמו אלה. אם אני לא יודע שזה נכון, אני לא יכול להסיק ישר שזה נכון, אבל אני גם רוצה שנבין שגם הצד השני של המטבע קיים. זה שלא אמרנו את זה לא אומר שזה לא נכון.
יכול להיות שיש פילוג כזה, יכול להיות שאם אני אשים פה חיתוך ופה הפרש, אז זה יעבוד, איכשהו יחליף את הסדר, יכול להיות שגם לא. אין לי מושג, כל מקרה לגופו. שאלות לפני שנמשיך לפעולה הבאה, חברים. אז הפעולה הבאה היא נחמדה יותר מהפרש, היא נקראת הפרש סימטרי. אולי נעשה קו. מה זה הפרש סימטרי? את ההפרש הסימטרי בין A לבין B אנחנו נסמן עם משולש, בסדר? A משולש זה דלטה, B שוב אני קורא את זה A הפרש סימטרי B. איזה קבוצה זו? זו קבוצת כל האיברים שנמצאים ב-A או ב-B, אך לא בשתיהן. אך לא בשתיהן. כלומר, אם אני רוצה כתיב מתמטי, בכתיב מתמטי, אפשר לומר ש... בואו נרד כמה שורות שנראה. מה זה A הפרש סימטרי B? להיות באנגליש. A הפרש סימטרי B אלו כל ה-X'ים ששייכים ל-A או ל-B אבל לא שניהם. A, B אבל לא שניהם זה כסור שלנו. זה X שייך ל-A, כסור X שייך ל-B ואפשר כמו שגם אמרנו לרשום את זה ברמת האיברים, איברים ב-A, כלומר איבר X שייך ל-A. ברח לי מההתחלה. AX שייך ל-A הפרש סימטרי B, אם ורק אם X שייך ל-A, כסור X שייך ל-B. אם רוצים דיאגרמת ון, אנחנו יכולים בואו למחוק את כל השטויות. בואו נשאיר את A ו-B לפחות על כנן. מה זה הקסור? כל מה ש-A או ב-B, אבל לא בשתיהן. יעני, אני אחליף כל מסיור. יעני, כל מה שכאן, וכל מה שכאן. שימו לב. זה בעצם A הפרש B, כל מה ש-A ולא ב-B, או B הפרש A, כל מה שב-B, אבל לא ב-A. ולכן אנחנו כבר יכולים בעצם לתאר את הקסור שלנו בתור הייחוד של ההפרשים, A פחות B, ייחוד עם B פחות A, ועוד דרך לחשוב על הקסור, זה לחשוב על הכל שזה הייחוד, בלי החלק המשותף, שזה החיתוך. לכן, אם אני חוזר אל ה-X שלנו, אפשר לרשום את השוויונות הבאים. נשים לב שמתקיים השוויון הבא. A הפרש סימטרי B זה איחוד בין ההפרשים, זה A פחות B איחוד B פחות A. ותכלס, אפשר גם לרשום אותו בתור A איחוד B פחות A, חיתוך B. מה שפה, או פה, אבל בת, לא בשניהם. בואו נרשום כמה דוגמאות. הדוגמאות שלנו מקודם, למשל, סתם אני אומר, אני עושה 1, 2, לא, יש לנו גם 3, נכון? 6, 3, ספרת אחרונות, ואני עושה אותו הפרש סימטרי עם 1, 2, 4, 8. אני צריך לרשום את כל האיברים שנמצאים רק באחת מהקבוצות. כן, אולי אפילו לרשום את זה בפורק. בעברית, כן, אז זו קבוצת כל האיברים שנמצאים רק באחת מהקבוצות. אז במקרה שלנו, 1, 2, 3
1, 2, 4, 8. מי נמצא רק באחת מהקבוצות? אלו 3, 4 ו-8. אם אני לוקח גם דוגמאות נוספות מהמגוון שיש לנו שם, דוגמאות נוספות. אם אני שואל, 1, 2 ו-3, 4. אני רושם את כל האיברים שמופיעים פעם אחת. וואלה, כל האיברים מופיעים פעם אחת, אז בעצם זה 1, 2, 3, 4. ואפשר גם לתת את הדוגמה שלנו של N ושל Z. אם אני עושה Z, פרש סימטרי N, כל האיברים שהם ב-Z או ב-N, אבל לא בשתיהן, אז מכיוון ש-N זה המשותף, אני צריך בעצם את כל הקבוצה של המספרים השלמים שהם לא טבעיים, שזה 0, מינוס 1, מינוס 2 וכו. אפשר כמובן גם לתאר את מה היה לנו קודם, XYZ עם קבוצה ריקה, נערף XYZ פחות, לא פחות, פרש סימטרי, קבוצה ריקה, אין איברים משותפים, אז לא צריך להוריד כלום, ואני נשאר עם כל האיכות שזה XYZ, ואפשר להדגים פה דוגמאות נוספות, אבל העיקרון שוב, מוגדר עם פעולת אקסור, ודי ברור מה אנחנו רוצים לעשות. לפני שנרשום תכונות, יש שאלות על הפעולה הזו ועל הדוגמאות שנתנו בשבילה? אז בואו נרשום, כמובן, ברשותכם, כמה תכונות. אז ההפרש הסימטרי הוא כן חילופי, כשמו כן הוא סימטרי, אבל מאיך שהוא רשום זה די ברור, הרי בייחוד אני יכול להחליף, גם בחיתוך אני יכול להחליף, בסך הכל אני יכול להחליף בהכל. מבחינת כתיב, אז A הפרש סימטרי B שווה ל-B הפרש סימטרי A. אסוציאטיביות, כלומר לעשות A הפרש סימטרי B ואז את זה עם C, לעומת לעשות B עם C ואז את זה עם A, זה כן עובד, זה שווה, אבל אני לא רושם את זה פורשות, כמו שאמרתי כאן, אם דברים שרוצים להשתמש בהם, אז צריך להוכיח אותם. מה אני כן ארשום שעובד, אז אם החיתוך הוא ריק, אם אין איברים משותפים לקבוצות, אמרנו שמקרה כזה עוד בפעם קודמת אמרנו שקבוצות כאלו נקראות זרות, נכון? קבוצות עם בלי איברים משותפים נקראות זרות, אז מה זה ההפרש אם זה כלום? אני לא צריך להוריד כלום, אז ההפרש הסימטרי הוא איכות, סליחה, A חוד בי. מה עוד אנחנו יכולים לומר? אז שימו לב שאם קבוצה א' מכילה את קבוצה ב', כן, אם A מוכלת ב-B, כמו בדוגמה שלנו עם Z ועם N, אז תכלס ההפרש הסימטרי זה פשוט הפרש. תכלס זה לקחת את B ולהוריד ממנה את האיברים המשותפים. A לא תורמת כלום, אין שום איבר שנמצא ב-A ולא נמצא ב-B, שנוסיף אותו להפרש הסימטרי. אם אני עושה קבוצה עם קבוצה, הפרש סימטרי של A עם קבוצה ריקה, שוב הוא סימטרי, אני לא, הפעם אני כבר לא רשום את זה מפורשות, אבל זה עובד גם אם עושים קבוצה ריקה עם A ולא רק A עם קבוצה ריקה, זה A, קבוצה ריקה לא מזיזה כלום. אם עושים קבוצה עם עצמה, האיברים שנמצאים ב-A או ב-A, אבל לא ב-A וגם ב-A, זה סתירה, אין דברים כאלה, אין איברים, אז מקבלים קבוצה ריקה, תכלס אם כבר אז כבר, יכולנו לרשום גם תכונה דומה על הפרש, אז אני חוזר מעט אחורה, קבוצה פחות עצמה זה קבוצה ריקה. אין איברים שהם גם ב-A וגם לא ב-A. זה רלוונטי גם להפרש הסימטרי. כשאר הקסור שלנו הוא היה פחות חשוב, כמו שניסחנו את זה בשיעור הראשון, מהקשרים האחרים, אז באמת הוא פעולת ההפרש הסימטרי, פעולה קצת פחות חשובה, אבל שימו לב שהיא דווקא יותר נחמדה מההפרש הרגיל. כשמע כן, היא לא סתם הפרש, אלא הפרש סימטרי, יש לי פה חילופיות, אמרתי בעל פה אני לא רושם קיבוציות, וכל מיני תכונות יותר נחמדות ממה שההפרש מקיים. שאלות על הפעולה הזו? אז זו כבר הייתה הפעולה הרביעית שלנו, איחוד חיתוך, הפרש והפרש סימטרי. הפעולה החמישית
היא פעולת המשלים. אנחנו רוצים לומר מי הם האיברים שלא נמצאים ב-A. בסדר? בעצם פעולה שמתאימה לקשר השלילה. הבעיה היא שאם אני אומר שהאיברים לא נמצאים ב-A, אני כן צריך לומר איפה הם כן נמצאים. ולכן, כשאנחנו משתמשים בפעולת המשלים, צריך לומר, או לפחות לדעת, ואי אפשר ממש להתעלם מזה לגמרי, מי היא הקבוצה האוניברסלית. כן, מי היא הקבוצה שבתוכה הכל נמצא. אם למשל, אני רוצה לשאול מה המשלים של 1, 2, 3. מי לא נמצא ב-1, 2, 3? אז אני חייב לדעת מי כן נמצא בשאר הקבוצה האוניברסלית, כדי לדעת את מי להכניס. אם הקבוצה האוניברסלית זה 1 עד 10, אז המשלים של 1, 2, 3 זה 4 עד 10. ואם זה הקבוצה האוניברסלית היא 1 עד 100, המשלים של 1, 2, 3 יהיה 4 עד 100. אז בשביל פעולת המשלים, אנחנו צריכים לומר מהי הקבוצה האוניברסלית, אז נסמן, כמו שאמרנו בהתחלה, ב-U, את הקבוצה האוניברסלית, המשלים של קבוצה A, מסומן, אפשר לסמן ב-A עם גג. יש סימונים נוספים, האמת הסימון שאני אישית אוהב, זה A בחזקת C, C אני קומפלמנט, משלים. יש איזשהו תחום מתמטיקה מתקדם, אנחנו רוצים לדעת, הוא נקרא טופולוגיה, ששם על הסימון עם הגב, עם הגג, יש משמעות אחרת, אבל בספר מסמנים עם הגג, ואני אשתדל להקפיד לסמן עם הגג הזה. המשלים של A מסומן A משלים, זו קבוצת כל האיברים שלא נמצאים ב-A, כלומר, A משלים זה האוניברסלית פחות A, הכל חוץ מ-A. בכתיב מתמטי אפשר לרשום, קודם כל בהגדרה של קבוצות, לרשום ש-A, פס משחק, מה קרה פה? רגע. אפשר לרשום ש-A משלים זה קבוצת כל ה-X'ים, ועכשיו שוב, לדייק שהם נמצאים ב-U, זה פחות קריטי, כי אנחנו יודעים שהכל נלקח ב-U, זה האוניברסלית, זו הגדרה שלה. מאיפה הכל נלקח? שלא שייכים ל-A. שלא שייכים ל-A, כלומר, אם רוצים לכתוב משהו ברמת האיברים, אפשר להגיד אז ש-X נמצא ב... A משלים, אם ורק אם, רגע, הוא לא נמצא ב-A. איך לשאול מקום אמרנו לא נמצא, שלילה של נמצא, שזה גם בסדר. פיל דיאגרם הדוון שלנו, אנחנו יכולים ככה למחוק את כל העסק. טק, טק. אם זאת A, אז כל מה שבחוץ זה A משלים, כן? רגע, למה אני לא עושה ככה? לא. כל מה שבחוץ, בלי לגעת ב-A עצמה כמובן, זה A משלים, כשהריבוע כולו זו הקבוצה U. כן, כל הבחוץ זה A משלים. שמסמנים A עם כובע. בואו נרשום כמה דוגמאות, ואז נרשום תכונות. ואז אחרי שנעבור על הכל וישר זמן, נתחיל לדבר על איך מוכיחים טענות בתורת הקבוצות, למרות שכבר דרך אחת אמרנו, אוקיי? כלומר, X שייך ל-A משלים, אם ורק אם X לא שייך ל-A, למשל, נניח ש-U שלנו זה 1 עד 10, אז המשלים של 1, 2, 3 זה 4 עד 10. כל השאר פשוט. שימו לב, זו פעולה שמוגדרת רק עם קשר השלילה, שהוא קשר הפשוט מבין הקשרים, ולכן היא אמורה להיות פשוטה יותר. פשוט להגיד מי לא נמצא. אפשר להביא דוגמאות נוספות, אבל זה סתם. לכל דוגמה צריך להביא להגיד מה היו, ואז לרשום את כל השאר.
זו פעולת המשלים שלנו. אני רוצה שם עליה תכונות, התכונות של המשלים אני רוצה להאריך, להוכיח עוד אחת אפילו שתיים מהן, עם השיטה שהסברנו עליה. אז אם יש שאלות על הפעולה, מוזמנים לשאול אותן עכשיו. אם לא, אז בואו נמשיך ונצטט את התכונות שלה. אז יש שאלות? יו, תמיד נתון לנו? מה זה? יו, תמיד נתון? אם אני רוצה לחשב מפורשות את המשלים, כמו בדוגמה, אני רוצה לדעת מי המשלים של 1, 2, 3, אז אני צריך לדעת מי זה יו. אבל לפעמים זה לא מה שאני רוצה לעשות. למשל, אם אני רושם כבר את התכונה הראשונה, תראו למה אני מתכוון, מה יקרה אם אני אקח, אני אסמן את זה ככה, אני אקח את A משלים, ול-A משלים אני אעשה משלים. בסדר? משהו כזה, משלים פעמיים. מה אני אקבל לדעתכם? אקבל את A, נכון? כל מה שלא, לא נמצא ב-A. לא, לא, זה כן. אני לא צריך לדעת מה זה U בשביל לומר את זה. כן, רוב הטענות שלנו על קבוצות הן לא למצוא משלים או חיתוך או ייחוד של קבוצות ספציפיות. אם אני רוצה למצוא משלים של קבוצה ספציפית, אני כמובן חייב לדעת מה זה U. אבל אם אני רוצה להוכיח טענות כאלה ואחרות על קבוצות, למשל כמו תכונה אחד, אני לא באמת צריך לדעת מי זאת U. זה נכון תמיד, לא משנה מה U. איך חייב להיות מוכל ב-U? כן, U זה הקבוצה האוניברסלית, כפי שאמרנו בהתחלה, קבוצה אוניברסלית זה מה שהכל נמצא בה. הכל, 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 נלקח מתוך U. אז תכונה הראשונה, שוב, אם רוצים להוכיח, אני אוכיח דברים יותר מעניינים, זה ממש יושב על התכונה של שאלה כפולה, לעשות לא פעמיים זה לא לעשות כלום. משלים, משלים, זה באמת A. דרך אגב, על תכונה 2, אז אפשר לומר עוד כמה דברים נוספים. אם אני לוקח את A משלים, ועושה לה איחוד עם A, כל מה שב-A או ב-A משלים. כל מה שב-A או לא ב-A. P או not P, זה תאוטולוגיה. זה הכל, זה חייב להיות כל הקבוצה האוניברסלית. באופן שקול או הפוך, או עוד איזה יחס בא לכם לחשוב על זה, אם אני עושה A חיתוך A משלים, כל מה שב-A וגם לא ב-A, זו בהכרח קבוצה ריקה. המשלים של הקבוצה האוניברסלית, מה לא נמצא בהכל? אז זה חייב להיות כלום, זה חייב להיות קבוצה ריקה, ולהפך. המשלים של קבוצה ריקה, בואו נעשה קודם כל קו למעלה, ואז קבוצה ריקה, זה חייב להיות U. מה שכן, המשלים מתוקף היותו מתאר את קשר השלילה, שזה קשר מאוד שימושי, מאפשר לנסח עכשיו הרבה תכונות מעניינות על קבוצות שיושבות על התכונות שלנו של הקשרים. למשל, אפשר לנסח תכונה שאני יכול לקרוא לה כמו בשקילות לוגית על שם המתמטיקאי הבריטי, אוגוסטוס דה מורגן, שהמשלים של איחוד, תגידו את זה שוב, תגידו את זה לעצמכם בבקשה בעברית, המשלים של איחוד זה חיתוך של המשלימים, ובאופן שקול, המשלים של חיתוך זה איחוד של המשלימים. למשל, משהו נוסף שאפשר להניב לקרוא לו חוק ההפרש, חוק המשלים, הכל פה זה חוקים שמשלים, אז לא יודע אם צריך לקרוא לזה בשם, נראה לזה ככה בכל זאת, אבל מה זה A הפרש B? אמרת משלים, מה קשר הפרש? אז רגע, משחק. A הפרש B זה כל האיברים שנמצאים ב-A ולא נמצאים ב-B. לא נמצאים ב-B זה כן נמצאים ב-B משלים. ולכן A הפרש B אני יכול לתאר בתור A חיתוך B משלים. למשל, אפשר כמובן לתת פה עוד דוגמאות נוספות מלוא הטנא. האמת היא, אם אני כבר חושב על זה, מה קורה אם אני רושם wide bar? יש דבר כזה? לא. פשוט זה כאילו קו טיפה רזה לי הקו. כן, כמו גבות שלא עשו אותם טוב. שאלה אם יש קו שמן יותר. מה זה? לא, זה מה שעשיתי.
כשמקמפלים זה נראה סבבה, אני חושב, נכון? רואים את הקו, הוא לא דק מדי, אבל כשאנחנו רושמים עכשיו, אז אולי לא שמים אליו לב, כל מכן אני אומר, אם בכל זאת טיפה מתאמצים אז רואים, אז אני חושב שזה לא בעיה, אני מאמין שאם אני אשקיע מספיק זמן ולחפש, אני אוכל למצוא איזשהו קו שמן יותר, בוא נראה, כמובן אני אחרי זה עושה רווח כפול בין שורות ומגדיל את העסק, כן, רואים יפה את הקווים, לפחות ב-PDF זה יהיה סבבה. ובכן, בואו נוכיח. מה נוכיח? נוכיח אחד מהדמורגן, ונוכיח את המשלים. סבבה? אז... אפשר את הדמורגן השני להוכיח? סתם כי הוא קצת לא ברור. מי זה השני? לא, יש פה שניים. מי זה השני? מימין או משמאל? מימין, מימין. המשלים של חיתוך שווה לייחוד של המשלימים? סבבה. אז נוכיח אחד מחוקי דמורגן. אז שוב, אני עושה את זה בשיטה שתיארנו לפני ההפסקה, כשהוכחנו פילוג, אני לוקח איבר באחד מהאגפים, נניח באגף הזה, ומשתמש בהגדרות של פעולה על קבוצה. כדי להגיע ללוגיקה, בלוגיקה אני יודע, עושה מה שאני עושה, במקרה הזה זה יהיה דמורגן פשוט של לוגיקה, ואז אני אחזור חזרה שוב פעם עם ההגדרות אל רמת הקבוצות, ואסיק ש-X נמצא פה, אם ורק אם הוא נמצא פה, ולכן הקבוצות שוות. שוב, שוב תיאור סכמטי שגם רשמנו בעל פה, באופן טיפה עילג אך משביע רצון לפני ההפסקה. אז X שייך למשלים של משהו. לפי ההגדרה של משלים, מה זה אומר? זה אומר ש-X לא שייך לחיתוך. ותכלס, במקום לא שייך לחיתוך, בואו כבר נרשום את זה כמו שאנחנו נובעים בלוגיקה, not X שייך לחיתוך. זו הגדרת משלים. שוב, אתם רושמים, אתם לא צריכים להאריך כל אחד בשורה נפרדת, תשמעו מעל החץ, קצר וקולע, עושה את העבודה. עכשיו, יש לי X שייך לחיתוך. לפי הגדרת חיתוך, אנחנו נקבל שמתי זה קורה, אם רק אם יש לנו L נוט, מה זה X שייך לחיתוך? זה X שייך ל-A וגם X שייך ל-B. עכשיו אני נטו ברמת הלוגיקה. אין יותר סימונים של פעולות על קבוצות. עכשיו, בלוגיקה, יש לי פה נוט על P שזה X שייך ל-A וגם Q שזה שייך ל-B, ואנחנו יכולים להשתמש בדמורגן. אז כעת, נשתמש בשקילות לוגית, שגם היא כמה מפתיע, נקראת דמורגן. השלילה של P וגם Q, שקולה לשלילה של P או השלילה של Q. אצלנו ה-P זה ה-X שייך ל-A וה-Q זה ה-X שייך ל-B, ונקבל שהפסוק שלנו בעצם למה שקול, בואו נרשום את זה. בואו נראה גם שכולם יכולו לחזות. אם ורק אם נוט X שייך ל-A וגם, סליחה, או, נכון? וגם הופך ל-O אמרנו, או not X שייך ל-B. עכשיו, מה זה, אני סיימתי לעשות מה שצריך לעשות, שבדרך כלל שקילות לוגית אחת. ברמת הלוגיקה, אני יכול לחזור חזרה עם ההגדרות שלי אל רמת הקבוצות, not X שייך ל-A, not X שייך ל-B, לפי ההגדרה של משלים, מה נקבל? שבמקום לרשום not x שייך ל-a, not x שייך ל-b, אפשר לרשום x שייך למשלים של a, או x שייך למשלים של b. נו, ועכשיו יש לי או
בין שתי טענות, לפי ההגדרה של פעולות על קבוצות, זה ההגדרה של איחוד. ולפי, או לבסוף, מגיע לנו לבסוף, לפי הגדרת איחוד, נקבל x שייך ל-a משלים או x שייך ל-b משלים, לפי ההגדרה היבשה, x שייך לאיחוד שלהם. a, לא יוצא איחוד, b, שניהם כמובן עם קו למעלה, שניהם עם משלים. סך הכל מה קיבלנו, איפה התחלנו, איפה סיימנו, זה משהו שכדאי, אני חושב, לרשום, לא להתעצל, לומר את המשפט הסופי של כן, הוכחתי מה שצריך להוכיח, x נמצא פה אם ורק אם x נמצא פה, ולפי הגדרת שוויון של, בין קבוצות, איבר פה אם ורק אם הוא פה, וואלה כזה שוויון. נקבל שבאמת יש פה שוויון בין הדברים. איי, פוס משחק, איפה אתה, איפה אני? איי, חיתוך בי, שווה ל... A משלים, איחוד, B משלים. אלעד, אתה יכול לחזור ל-4, לגלול למעלה? ל-4 הפעולה או 4 התכונה? ל-4 הזה? כן, כן, בדיוק. חסר לך מעל הבי קו, שזה רק אני... לא, אמרתי, יש פה קו, פשוט קצת קשה לראות אותו משום מה. עשינו ניסוי, כשמקמפלים ל-PDF אז רואים אותו יפה. אמרתי, אפשר להתחיל לחפש פה קווים יותר טובים, אבל אני לא... זה כאילו הקו, והוא... זה מה שאני עושה, הוא לא מספיק בולד, זה קו קטן. מוזר, אין וייד בר, כמו שיש בר. טוב, זה לא קריטי. אפשר לרמות, כן, אפשר, אז בסדר, סתם יהיה פרחנים, אני רוצה לרמות אותו, אני יכול לעשות אוברסט, ואז פה לשים קו יפה, כאילו, או שזה לא קו יפה, בכלל לא רואים אותו, לא יודע. ככה, איי, זה גם קו שרואים אותו, לא כזה הבדל. בכל מקרה, אולי קצת לא רואה, אמרתי, הוא טיפה חיוור בליקס, אבל כשמקפלים ל-PDF רואים אותו טוב, כן, יש שם קווים, על הכל יש פה קווים. יש שאלות על איך שוכחנו פה את הדמורגן הזה? בואו נוכיח גם את חוק המשלים. שוב, מצאתי לו עכשיו שם, אפשר לקרוא לו גם חוק ההפרש, או לא, בלי לקרוא לו, פשוט להשתמש בו כשצריך. נוכיח את חוק המשלים, שוב, לוקח איבר בקבוצה אחת, אם ורק אם לפי הגדרות ושקילויות, עד שמגיע אל איבר בקבוצה השנייה, A הפרש B זה A חיתוך B משלים, אז אני רושם את זה יותר בקצרה ברשותכם, X שייך ל-A הפרש B, אם ורק אם X שייך ל-A וגם לא שייך ל-B, כלומר, לא, x שייך ל-b, ולפי הגדרה של משלים, את לא x שייך ל-b, אני יכול להפוך ל-x שייך ל-b משלים. עם קו למעלה, x שייך ל-a וגם x שייך ל-b משלים, אני יכול לרשום בתור x שייך ל-a חיתוך b משלים. המעבר הראשון, כשאני קורא אותה משמאל לימין, המעבר הראשון הוא הגדרת הפרש, המעבר השני הגדרת משלים, והמעבר השלישי, האחרון, הגדרת חיתוך. סך הכל, הוכחנו שבאמת X שייך ל-A הפרש B, אם ורק אם הוא שייך ל-A חיתוך, ואם משלים, לפי הגדרת שוויון, ולפי הגדרת שוויון, נקבל שבאמת הקבוצות האלו שוות. נו, זה בי גדול. אני על קאפסלוק. לא יודעת מה קורה פה. זה בי גדול. A יפרש B,
זה A חיתוך הבי המשלים. אפשר לעשות באופן דומה את כל התכונות שהזכרנו היום על שוויון בין קבוצות. יש שאלות על איך שהוכחנו? טוב, אז אלו חמש הפעולות שלנו על קבוצות. בשבוע הבא אנחנו נציג עוד פעולות נוספות, עוד שתיים, אבל הן מסוג אחר, ולא בכדי הן בהרצאה אחרת. כל התכונות שרשמנו על הפעולות היום יש בספר, שוב, אני חושב עמוד 96, אבל אני לא סגור על זה 100%. אחרי זה במילה נשלח, כמו שאמרתי, על איזה עמודים, פחות או יותר מה שעשינו מתואם לספר, איזושהי טבלה שמסכמת את כל החוקים. מן הסתם אמרנו דברים שלא רשומים שם, ורשומים שדברים שלא אמרנו, אבל עברנו לדברים החשובים. וכמו שאני מדגשתי כבר, אני חוזר על זה שוב, אם משהו לא רשום, לא פה ולא בספר, זה לא אומר שהוא לא נכון, זה בכוונה לא רשמתי, אז זה כמובן לא אומר שהוא נכון. עשינו שם איזשהו לכאורה פילוג עם הפרש, משהו שצריך לבדוק. וואלה, לנו בהרצאה אני רוצה להספיק עוד דברים, כן? אין לנו זמן להתפרע, אבל תנסו את זה אולי לעצמכם. תנסו להוכיח, כמו שעשינו. לקחת X פה, ואז להגיד מה זה, זה שייך ל-A וגם ל-B פחות C, כלומר זה שייך ל-A וגם ל-B וגם לא שייך ל-C, נסות לשחק איכשהו להגיע למה שרשום כאן. אני, שוב, אני לא רוצה להבטיח, נראה לי שזה נכון, אבל אני אומר את זה ככה בשלוף, לפעמים משולפים מפספסים. מה שאני רוצה להספיק בחי רגעים ברוטו שנשארו לנו עד סוף השיעור, זה באמת לעבור על איך להוכיח טענות על קבוצות. לפני שנעשה את זה, יש בכל זאת שאלות על מה שעשינו? אז ברשותכם, כמובן כן, מה שנקרא, בואו נתקדם. נרד קצת, אולי ירדנו הרבה מדי, נרד קצת פחות. הוכחת טענות על קבוצות. אז אפשר לתאר שלוש דרכים שונות להוכחת טענות על קבוצות. הדרך הראשונה זאת טבלת אמת, לפעמים טבלה מעורבת, זה מה שאני רוצה שנספיק לעשות, כבר נציג אותה. איך משתמשים בטבלת אמת כדי להוכיח טענות על קבוצות, ומה זה בכלל טבלת אמת מעורבת. דבר שני, אם רוצים להוכיח שוויון, ובאופן כללי גם הכלה, שזה רק כיוון אחד ולא אם ורק אם, אפשר לעבוד לפי ההגדרות ושקילויות לוגיות, כלומר, לקחת איבר בקבוצה א' ולהראות שהוא נמצא בקבוצה ב', ואם רוצים שוויון אז שזה יהיה אם ורק אם. זה כמו שעשינו בכמה הוכחות היום, בו בהרצאה הזו. מה שסיימנו בו עכשיו, עשינו שתיים כאלה, לקחת איבר, הגדרות, שקילויות, הוא גם נמצא בצד השני. דרך שלישית זה כמו שהעלנו בלוגיקה את הוכחות הבסיסיות עם טבלת אמת, ואז אמרנו, רגע, אם כבר פיתחנו מלא שקילויות שאנחנו יודעים שהן עובדות, אפשר להשתמש בהן כדי להוכיח שקילויות נוספות. ולכן למשל, בדוגמה שלנו, בהקשר שלנו, אחרי שהוכחנו כל מיני שוויונים בין קבוצות, אפשר להשתמש בהם כדי להוכיח שוויונים נוספים, בסדר? אחרי שהוכחנו וציטטנו, לא מוכרחים הכל, נכון לנו זמן להוכיח כל סעיף וסעיף, הוכחנו וציטטנו הרבה תכונות של הפעולות על קבוצות, אפשר להשתמש בהן כדי להוכיח טענות נוספות על קבוצות, נרשם בסוגריים, כמו שמשתמשים בשקילויות לוגיות או זהויות לוגיות ידועות, כדי להוכיח שקילויות נוספות, למשל. אין לי, אם רוצים איזושהי דוגמה בשלוף, אז אפשר לעשות איזשהו משהו כזה, לא יודע אם זה כזה חובה, אבל
אני יודע. כאילו מה שאני רוצה, קודם כל חשוב לי להספיק להדגים את 1 ואת 3, מקסימום נשאיר כבר לפעם הבאה, זה פחות קריטי, למרות שגם 3 אמור להיות מאוד כבר קצר אחרי מה שעשינו. כן, ניקח דוגמה וניקח קבוצה אחת, נשחק עליה קצת עם הפעולות שכבר למדנו, כדי להוכיח את הפעולה השנייה. אולי נעשה את זה בכל זאת, אולי נוכיח את הדמורגן שלא הוכחנו, לא יודע, אולי זה משהו שאפשר לעשות. בואו למשל, כן, אני עושה דוגמה לשלוש, בסדר? דוגמה לדרך השלישית, נוכיח את הדמורגן, או לא יודע, נראים את זה, הוכחנו יפה, באמצעות כללים אחרים. באמצעות חוקים אחרים שציטטנו, אפשר לחשוב על הרבה דרכים לעשות את זה. נעשה את זה ככה, אם אתם רואים איך אחרת יותר מהירה, אז אתם בשמחה מוזמנים להזכיר לי. אני יכול לשים את המשלים שלי שנייה למעלה, ועל כל אחת מהקבוצות אני יכול לשים פעמיים משלים. בסדר? אוברליין. אוברליין, אני אעשה את זה ככה, שני קווים מעל A, רגע, לא לפספס כלום, או, ושני קווים מעל B. שוב, אנחנו יודעים שלעשות משלים פעמיים לא עושה כלום. זה החוק הראשון של משלים שהזכרנו, ולכן לקחתי שנייה את A ו-B, ועל כל אחת מהן שמתי פעמיים משלים. עכשיו, מה קורה בבפנוכו? בבפנוכו יש לי משלים, שיודעים מה, אני אפילו, אני התחרטתי, אני כן אסמן את זה עם סוגריים, שנראה ממש את כל הקווים, למרות שזה אולי אפילו יותר תרחני ממה שתכננתי, אבל עדיין, A, וגם פה. נעשה משלים, סוגריים, עוד משלים, ו-B. בסדר? על כל קבוצה אני שם פעמיים משלים, שזה לא משנה כמו שאנחנו יודעים, ויש לי את המשלים הגדול על הסוגריים הגדולים, שעה שם עוד ממקודם. עד ככה כשהגענו, מה שנקרא. עכשיו, מה אני רואה בפנים? בפנים אני רואה איחוד, בין משלימים. לפי הדמורגן שכן הוכחתי, איחוד בין משלימים זה משלים של החיתוך. כלומר, אני יכול לרשום פה את A משלים, חיתוך B משלים, ועל כל הדבר הזה לשים משלים. עוד קו. למה? כי זה דמורגן שכאילו כן הוכחתי. הראיתי שאם יש לי פה איחוד בין שני דברים, שוב, שזה A משלים, B משלים, איחוד בין שני המשלימים שלהם, יש לי פה משלים, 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 אני יכול לקחת את שני המשלימים האלה של כל אחד בנפרד, אלה שמחוץ לסוגריים הקטנים, לשים משלים גדול, ואת האיחוד באמצע להפוך לחיתוך. ועכשיו אני שוב יכול להשתמש בכלל שאומר, אחי, אתה עושה פעמיים משלים, אתה לא באמת עושה כלום, ולהעיף את שני המשלימים, ולקבל את זה. עכשיו זה קצת מיותר, כן, יכול להיות אחרת זה רגיל, אבל כדי להדגים את השיטה השלישית, שבה אנחנו משתמשים מפעולות על קבוצות, כדי להוכיח פעולות אחרות על קבוצות, פה צריך להיות, מה זה, איך זה נהיה לי Q? איפה בא ה-Q הזה? אתה יכול להסביר שוב את המעבר השלישי שם, בבקשה? לא, המעבר השני? השנייה. תרשום את מה שרשמתי מקודם, לפני שזה נמחק. באופן כללי, אם אתה יכול לחזור על 3, זה יהיה אחלה. אז שוב, אנחנו גם בשקילות לא בעצם, אני רוצה שתיקחו דברים שכבר עשינו, ופשוט טיפה משנים אותם עם אדפטציה למה שאנחנו עושים עכשיו. אחרי שהוכחתי שקילות לוגיות בהרצאה 1 עם טבלאות, בהרצאה 2 הראיתי, וגם אז היה בתרגול הרבה יותר, איך אני מוכיח שקילות אחרות עם שקילויות. ולא צריך לעשות טבלה. אני אומר, הפסוק הזה, לפי תכונה, לפי דמורגן שקול הפסוק הזה, לפי כלל הגרירה שקול הפסוק הזה,
לפי שאלה כפולה שקול הפסוק הזה, וככה אני עובר ומראה שני פסוקים משקולים, באמצעות שקיליות שכבר הוכחתי. אני יכול לעשות אותו הדבר על פעולות של קבוצות. מה זה פעולות של קבוצות? אני לוקח קבוצה אחת, משתמש בתכונות של פעולות שכבר הוכחתי, במורגן, שלילה כפולה, פילוג, מה שאתם לא רוצים, כדי להגיע אל הקבוצה השנייה, מבלי להשתמש ברמת האיברים, או טבלת אמת שתכף נסביר איך עושים את זה בהקשר של קבוצות. עכשיו רציתי להדגים דוגמה ספציפית, אני טיפה גם אעריך בהסבר כדי שזה יהיה יותר מובן, אני רוצה להוכיח את זה. לא אם X שייך לפה אז הוא שייך לפה, א' זה קל, ב' אני רוצה להדגים איך עושים את זה בלי, אלא עם תכונות שכבר הוכחנו, אז מה שאני עושה פה, אני משתמש בשתי החוקים האלה. החוק שאם עושים משלים פעמיים לא קורה כלום, והחוק שכן הוכחתי, שמשלים של חיתוך שווה לאיחוד של משלימים. אז אני חוזר למה שאני רוצה להוכיח, את זה. אני מתחיל עם המשלים של האיחוד. לפי החוק הראשון, אני יכול לשים על כל אחת מהקבוצות, וזה מה שעשיתי, עוד שני משלימים. משלים משלים על A, משלים משלים על B, זה לא עושה כלום. עכשיו אני ארחיב את הדיבור כדי שנראה את זה יותר טוב, אז בואו נשים את זה שנייה איפשהו אחר, אני לא רוצה לרשום את זה מחדש, רק שיהיה לי את זה. עכשיו אני אומר, כדי שנראה את זה יותר בבירור, בואו נסמן את A משלים בתור C ואת B משלים בתור D. יש פה יותר מדי קווים, חייבים טיפה, עם סימון טיפה להוריד אותם. ומה בעצם נקבל? למה שווה הקבוצה הזאת שלנו? פשוט אני שנייה מחליף סימון. במקום A משלים, אני רושם C, וואו וואו וואו, צריך אנגליש. במקום A משלים, או, אמרתי לכם, הורדת ליקס למחשב בעברית על Windows, זו מלאכה לא פשוטה. אז רוב הדברים הצליחו, מתקמפל יפה. יש אנשים שאמרתי לכם, אולי בעבר, בשבוע שעבר, אם לא, אז אני אומר את זה שוב פעם. כשהמסמך, השם שלו בעברית, כמו שרשום בו, בדידה, אחד, סמסטר א' זה, הרבה פעמים זה לא מתקמפל כאילו. ואנשים טובים וגדולים ממני לא מצליחים, אני ברוך השם, מצליח לקפל מסמך שהכותרת שלו בעברית. מה שכן, חצי ימינה פתאום עושה לי שמאלה, ואם אני רושם בתוך הסביבה האדומה משהו ורוצה לתקן, הוא לא מתקן לי. הוא נשאר אדום. בכל מקרה, אני חוזר שנייה למה שעשינו פה. יש לי פה, שוב, במקום A משלים אני רושם C. אז יש לי C משלים, ובמקום B משלים אני רושם D, אז יש לי D משלים. עד לפה בסדר? כן, ברור. פשוט סימנתי אחרת כדי טיפה להוריד את כמות הקווים. כמה קווים בן אדם אחד יכול לעשות? שניים זה המקסימום. שלושה זה מוגזם. אז הורדתי. עכשיו, עזבו שנייה את המשלים בחוץ, שישאר בחוץ. מה קורה בו בפנוכו? יש לי C משלים, איחוד D משלים. מה אומר דה מורגן? זה שמקודם, זה שהוכחתי יפה, במרכאות. מה אומר דה מורגן? דה מורגן שכן הוכחנו, אומר שאם יש לנו איחוד בין משלימים, במקרה הזה הקבוצה ה-C משלים, איחוד הקבוצה D משלים, אנחנו יכולים לשים משלים גדול, ואת האיחוד להפוך לחיתוך. עד כאן סבבה, דה מורגן שהוכחנו. זה מה שאני עושה פה. עזבו שנייה את המשלים הגדול בחוץ, תשאירו אותו בחוץ. במקום איחוד בין המשלימים בפנים, לפי הדה מורגן שהוכחנו, בואו נשים משלים של החיתוך. עכשיו אני ברשותכם אשתמש שוב בכלל של משליל פעמיים, משליל, משלים פעמיים לא עושה כלום, ויהיה לי C חיתוך D, ואני ברשותכם אחזור חזרה לסימון המקורי, במקום C אני ארשום שוב A משלים, ובמקום D אני ארשום שוב B משלים, ואקבל את מה שרציתי לקבל. המעבר הזה, שמתי שלילה כפולה, משלים כפול, על כל אחד, פה פשוט סימנתי, שיהיה לנו קצת פחות קווים לאכול,
פה זה דמורגן שהוכחנו שרשום למטה, משלים כפול שוב פעם זה כלום, וחזרה לסימון שלנו. וככה אני, כדוגמה, הוכחתי את החוק הזה של דמורגן באמצעות חוקים אחרים. אפשר להביא עוד דוגמאות מלואתן, וזה דברים שיהיו בה, אולי נעשה עוד כאלה בהרצאים אצל לנו, אבל גם בתרגול כמובן ובתרגיל הבית. לוקח קבוצה, לא רוצה איבר פה עם ורק עם פה. רוצה כבר להשתמש בדברים שהוכחתי. לעבוד ברמת הנפלא כל זה המקרו של הקבוצות, לא במיקרו, באיברים. ולדברים, שוב אני אומר, שגם עשינו כשדיברנו לוגיקה. אחרי שהוכחנו מלא דברים, טבלה, והרבה יותר משהוכחנו פשוט ציטטנו, עכשיו טבלה מסכמת בספר, איזה עמוד, וואלה, לא זוכר, לא, 15, 9, משהו כזה. השתמשנו בשקילויות שהוכחנו כדי להוכיח שקילויות אחרות. אז גם פה, אחרי שהוכחנו פעולות בין קבוצות, ומה שלא הוכחנו אז ציטטנו יפה, אפשר להשתמש בזה כדי להוכיח תכונות אחרות של קבוצות. למשל, את הדמורגן השני, הוכחתי עם הדמורגן הראשון ועם משלים כפול. שוב, אפשר להביא מגוון דוגמאות. מה שפחות חשוב לי זה הדוגמה עצמה, אלא יותר העיקרון. כן, מה שרשום בעברית לפני. דרך של הוכחה. להשתמש בפעולות שכבר הוכחנו, כדי להוכיח, להשתמש בתכונות יותר נכון שכבר הוכחנו, כדי להוכיח עוד תכונות. יש על זה שאלות נוספות, חברים? טוב, זה לנו זמן, כן, שתי דקות ברוטו, או שלוש ברוטו, או שתיים נטו, כדי להציג כמו שצריך עם דוגמאות יפות את הדרך הראשונה, ולכן אני רק אומר, שבוע הבא, אולי שבוע הבא נעשה כבר דוגמאות כמו שצריך, אבל רק לסבר את האוזן, כי בכל שלנו זמן להספיק, אם מישהו רוצה ככה טיפה להתקדם כבר להתחיל לנסות תרגל, אז מה זה טבלת אמת מעורבת? אז קודם כל נגיד מה זה טבלת אמת. ומעורבת כבר נשאיר לפעם הבאה. אם רוצים להוכיח שוויון בין קבוצות, אפשר לעשות זאת באמצעות מה שאפשר לקרוא לו טבלת אמת, אבל מקובל במקום true ו-false לסמן 1 ו-0. כלומר, 1 אם R נמצא בקבוצה ו-0 אם לא. למשל, בואו יודעים מה, בדקה שנותרה, בדקה וחצי נספיק את זה, נוכיח את דמורגן שהוכחנו עכשיו, אבל עם טבלה. אני אעשה פה טבלה, הוספה, טבלה, אני רוצה A, B, A ייחוד B, A משלים, B משלים, המשלים שלהם נראה לי זה 7 עמודות, אם אני לא פספס כלום, 7 עמודות. ואז אני רושם פה, אוקיי, יש לי A, ויש לי B, ויש לי את כל שאר הקבוצות שרלוונטיות לזה. A, ויש לי פה overline B. רגע, איפה אני? ויש לנו A משלים חיתוך, אני רוצה, מה זה? כן, חיתוך, למרות שגם מייחוד זה אותו דוגמה. B משלים, מצד שני יש לי A ייחוד B, ויש לי את המשלים של זה. A ייחוד B משלים. עכשיו יש לי ב-A 4 אופציות. נכון, יש לי ששני האיברים נמצאים, יש לי שהאיבר נמצא ב-A ולא ב-B, יש לי שאיבר נמצא ב-B ולא ב-A, ויש לי שאיבר לא נמצא לא ב-A ולא ב-B. ואז אני ממלא את העמודות כפי שהפעולה על קבוצה אומרת למלא אותן. מה זה A משלים? אם איבר נמצא ב-A, אז הוא לא נמצא ב-A משלים. אם ב-A יש 1, אז ב-A משלים יש 0. ואם איבר לא נמצא ב-A, כלומר ב-A יש 0, ב-A משלים הוא כן נמצא, אז יש לי 1. באופן דומה אני ממלא את B משלים וכן הלאה, בואו רק נעשה עוד עמודה, שנבין מה קורה. שוב, שבוע הבא נעשה דוגמאות כמו שצריך, אני רק רוצה להספיק ככה בקטנה, אם מישהו רוצה להתקדם ולתרגל. מה זה A ייחוד B?
אם האיבר נמצא גם ב-A וגם ב-B, אז הוא נמצא באיחוד. אם הוא נמצא רק ב-A, עדיין נמצא באיחוד. נמצא רק ב-B, עדיין נמצא באיחוד. אם הוא לא נמצא בשתיהן, וואלה, אז זה 0. וככה אני משלים את כל העמודות לפי הפעולות שאנחנו עושים, עם העמודות של הקבוצות שוות, אז הקבוצות שוות. זו בעצם דרך באמצעות טבלה, שמזכירה מאוד טבלה רגילה, כי שוב, פעולות על קבוצות מוגדרות לפי קשרים. רובן מוגדר ממש עם קשרים בסיסיים, חיתוך זה עם וגם, איחוד זה עם או, משלים זה עם שלילה, הפרש נגיד הוא קצת פחות או יותר בעייתי, אבל עדיין, אני יכול לסמן ככה, אם איבר ב-A וב-B, אז הוא לא בהפרש, ב-A ולא ב-B, אז הוא כן בהפרש, וכן הלאה, ולהשלים את הטבלה ולראות האם העמודות שוות, בדיוק כמו שעשינו בשקילויות לוגיות. שוב, שבוע הבא, נעשה דוגמאות כאלה קצת יותר לעומק. יש שאלות על זה, חברים? אז בואו נסיים, אני אכין את זה, כשהקלטה אני גם עושים אותה וכן הלאה, שוב, יש לך גם הודעה, איזה עמודים בספר, איזה תרגילים מבחנים קצת, שיהיה לכם דברים מסודרים, בינתיים תשמרו על עצמכם, תעשו לתרגול, זה חשוב, שיהיה לכם חנוכה שמח, אחר צהריים נעים, והכל ילך כשורה, אז באמת ניפגש בשבוע הבא. תודה. אחלה אלעד, תודה רבה. ביי ביי, להתראות.